שלום לכולם, ערב טוב. אני שמח להזמין את כולכם להרצאה הראשונה מטעם עמותת אני ישראלי. אנחנו מתכננים השנה 6 הרצאות. ההרצאה הבאה תהיה הרצאתו של שלמה זנד, שהוציא או יוציא בקרוב את ספרו השלישי, נגיד בסדרה, מתי הפסקתי להיות יהודי. אני לא יודע מתי הכנתי הרצאה, אם תהיה פה, כדאי לכם, לכן לעקוב אחרי הפרסומים. את יהושע סובול, חבר העמותה, אני לא חושב שצריך להציג. זו פתיחה בהחלט טובה לדעתי להציג אנשים. אני התחברתי אל עבודתו ויצירתו של יהושע, כאשר בשנת 1983, ראיתי הצגה שנקראה נפש יהודי, הלילה האחרון של אוטו ויינינגר. דורון תבורי היה אוטו ויינינגר, זאת הייתה הצגה שפשוט הדהימה אותי. ואני בעקבות ההצגה התחלתי לחשוב על הטענות של אוטו ויינינגר, שהיה אדם, ריאלי שחי, נולד ב-1880, התאבד ב-1903 בגיל 23.5. הנה זה המחזה. ובעקבות זאת הגעתי לספרו מין ואופי, מחקר עקרוני, כי אוטו ויינינגר היה אדם מאוד עקרוני. רק לצורך פתיחה, כי אנחנו עוסקים בעצם בפסיכולוגיה קולקטיבית, מצאתי לנכון לקרוא קטעים קצרים מאוד, גם המחזה וגם הספר של אוטו ויינינגר, מין ואופי. אני קורא קודם כל מהמחזה. מה זה יהודי, אומר ויינינגר, מה פירושו להיות יהודי? להשתתף עם אחרים באמונה היהודית ובקיום מצוות הדת? אם כן, אני לא יהודי. להיות קשור למסורת המשפחה היהודית, לחגוג את החגים היהודים, אזי אני לא יהודי. בספר וגם במחזה יש התייחסות של ויינינגר לציונות, התייחסות מאוד קצרה אבל מאוד נוקבת, וכך הוא אומר לפי המחזה: הציונות שאפה למשהו מנוגד תכלית, ניגוד ליהדות. היה צריך להתגבר ולנצח את היהדות מבפנים ולהיפטר ממנה אחת ולתמיד, כדי שהגשמת הציונות אמנם תתאפשר. אתם כלל לא עשיתם זאת. עכשיו, מה פלא שהיהדות ניצחה בקרבכם את הציונות, ובניצחונה היא מוליכה אתכם לאבדון. אבל קודם כל ברצוני לקבוע בדיוק מאיזו בחינה אני מדבר על היהדות. אין אני מתכוון בזה לא לגזע ואף לא לעם, ועוד פחות מזה לדת, שהוכרה רשמית מטעם החוק. את היהדות יש להבין רק בתורת כיוון רוחני, קונסטיטוציה פסיכית, זאת אומרת מבנה חוקתי נפשי, שהיא בבחינת אפשרות בשביל כל האנשים, ואשר ביהדות ההיסטורית מצא את התגשמותה השלמה. והדבר האחרון, לגבי מדינה יהודית, אנחנו מדברים על מדינה יהודית, מדינה יהודית דמוקרטית וכולי, מה אומר ויינינגר? שוב, הוא אומר את זה בראשית המאה ה-20, 1900 בערך, 1902. מושג האזרח הוא מושג טרנסנדנטי ליהודי. לכן מדינה יהודית במובן עצמי של המילה לא הייתה קיימת מעולם, וכן גם לעולם לא תהיה כזו. באידאה של המדינה תבועה הודעה חיובית, היא עיצום של מטרות בין אינדיבידואליות, ההחלטה לציית מתור בחירה חופשית למשטר חוקי עצמאי, אשר הסמל שלו ורק הוא בלבד הוא ראש המדינה. אם תרצו, מדינה טריטוריאלית. זאת איננה בשום פנים ואופן לא הרצאה מדעית וגם לא היסטורית, ומבחינה זאת אל תיקחו אותי כסמכות בתחומים האלה. אני
נותן את ההרצאה הזאת, יותר מזה, השיחה הזאת, בתור מחזאי שמתבונן ממרחק של 30-40 שנה על דברים שהוא כתב, אז והיום, ומנסה להבין למה הוא כתב מה שהוא כתב. כלומר, אני מנסה להבין מה שאני כתבתי ולמה כתבתי כך. אני מודע לכך שנגיד, כשהתחלתי את דרכי כמחזאי, כמחזאי מוצג ב-1970-71, כתבתי כבר לפני כן כמה דברים, אבל הם לא הוצגו. יש שני מחזות שלי, שאחד הגשתי לתיאטרון חיפה והשני להבימה, ועד היום לא קיבלתי תשובה מהם. על שני המחזות האלה הראשונים, אבל זה קורה גם היום לפעמים. אני יודע דבר אחד, שבתחילת דרכי כשכתבתי הייתי מאוד לא מודע למה שאני כותב. דברים יצאו, התפרצו החוצה, ולפעמים מתוך איזו אינטואיציה, לפעמים מתוך תחושות. היום אני יותר מודע, כמובן. ולאור ההצטברות של המחזות במהלך השנים, התחלתי לראות איזשהו קו מסוים שמעסיק אותי. ובעצם הקו הזה הוא הקו של הניסיון להבין דחפים אובדניים בנפש הקולקטיבית הישראלית, אם הם קיימים ומאיפה הם באים. בעברית לנפשות פועלות, מה שנקרא דרמטיס פרסונה, פרסונה בלטינית, כלומר אישים פועלים אם אתם רוצים, בעברית משום מה קוראים לזה נפשות פועלות, ואני חושב שזה יותר נכון. מה שקורה במחזה, בעצם הנפש באה לידי פעולה, ולא האדם כאישיות. הנפש היא הנפש הפועלת במחזה. ואם קוראים מחזות שייקספירים למשל, אנחנו באים במגע עם נפשו של ריצ'רד השלישי. אנחנו באים במגע עם משהו בנפש של אדם שמתאב ושונא את עצמו עמוקות, ומסתכל על הסביבה שלו בבוז ובתאוב, ומחליט שהוא ילמד אותם לקח, והוא יהיה יותר ערמומי ויותר חכם ויותר נבזי מהם, למרות שהם כולם שם נבזים בתוך המחזה הזה, פחות או יותר. הנפש הפועלת היא משהו מסתורי, כי היא לא גלויה על פני השטח. על פני השטח קיימים דיבורים, קיימים מעשים. איפה פועלת הנפש ואיך היא פועלת? ההנחה שאני מניח כמחזאי היא ש... הכוחות הפועלים בנפש הנסתרים היום הם יהיו גלויים וחשופים בעתיד, מחר, מחרתיים, בעוד שנה, בעוד 10 שנים, כאשר הם יבואו לידי ביטוי בפעולה, והפעולה הזאת תעיד על על עושיה או על מבצעיה מה היה תמון בנפשם בשעתו. וכל הגירוי הגדול לכתוב מחזה בשבילי הוא לנסות לחדור לתוך, הייתי אומר, מסתרי הנפש של הגיבורים, ולהבין את פעולתם או את הפעולות שנעשו בעקבותיהם במרחב הציבורי, במרחב הלאומי שלנו, במקרה הזה. אני יודע שאחת החוויות המכוננות בשבילי הייתה מלחמת יום הכיפורים. אני אז נקראתי למילואים ערב בחורה של הצגת מחזה שלי שנקרא סילבסטר 72. אנחנו היינו בחזרות אחרונות, זה היה יום שישי, ממש גנרלית הייתה ביום שישי, היינו צריכים לקיים הצגה ראשונה במוצאי שבת. אתם זוכרים, שבת הייתה ביום כיפור. בשתיים בצהריים ביום כיפור נשמעה אזעקה, אני פתחתי את הרדיו, הבנתי שיש מלחמה, וכעבור שעה בערך באו לגייס אותי לאיזו יחידה ששירתה בצפון, ומצאתי את עצמי בערב כבר במטולה. והייתה תחושה של אי ודאות, ומשהו מאוד מאוד מדאיג היה באוויר, תחושה שאף אחד לא יודע מה קורה. למחרת סחבו אותנו משום מה לחורשת טל, ואז משם ראיתי מטוסים שלנו באים לפציץ מטרות ברמה ונפגעים על ידי טילים ומתפרקים באוויר.
והחוויה הזו הייתה קשה מאוד, כי פתאום הייתה תחושה שהשמיים שנראו לנו כל כך בטוחים בשליטתנו, הם נקראים לגזרים מעל הראש שלנו, ופתאום אין שום ביטחון, וחיל האוויר לא מגן עליך יותר. והתחושה הזאת שהשמיים למעלה הם פרוצים, וראינו את הטילים מתעופפים, הייתה נורא קשה. בין החבר'ה ביחידה דיברו, אם כי אנשים פחדו לבטא את כל מה שהם מרגישים, אבל כשהחליפו כמה רשמים אחד עם השני, מה יהיה, מה קורה, מה פה, מה שם, היה דבר אחד ברור, זאת לא מלחמה כמו שאנחנו היינו רגילים לראות בעבר, וקורה פה משהו מאוד לא ברור, ואצלי התחילה לחלחל תחושה של אפשרות של חורבן. אני זוכר את זה היטב, אני לא אמרתי את זה בשעתו לאף אחד, אבל התהלכתי עם התחושה הזאת. אחרי זה היו, המלחמה הסתיימה, אתם זוכרים, כעבור כמה, 21 או 25 ימים, אני לא זוכר כמה, משהו כזה. התחילו להתברר מספרי ההרוגים וכל הנזק העצום שנגרם. ואז היו מילואים ארוכים של כמעט חצי שנה שלא החזיר אותנו הביתה. אני שירתי שם ברמת הגולן, במלחמת התשה קטנה שהייתה שם, והייתה תחושה של התפרקות במשך החצי שנה הזאת. ואז התחילה להציק לי השאלה הזאת, האם אנחנו עלולים להגיע לחורבן? מה יביא אותנו לחורבן אם חס וחלילה נגיע לזה? והתחלתי להתעניין בתקופת בית שני, כי נראה לי ששם תמון איזשהו סוד. תקופת בית שני, והעיסוק בסיפור של בית שני נשא פרי בשני מחזות. אחד היה מלחמות היהודים שהעלינו בחן הירושלמי ב-1980, 81, אני חושב 80-81, ואחר כך סינדרום ירושלים שהעלינו בתיאטרון חיפה בסוף 87, והבחורה הרשמית הייתה ב-10 בינואר 88 בתיאטרון הבימה, שאז מדינת ישראל חגגה 40 שנה, ולכבוד זה כל תיאטרון התבקש להביא הצגה, ותיאטרון חיפה בתמימותו, בתמימותי, בתמימותו של גדליה בסר ובתמימות של שנינו, החלטנו כמתנה ליובל 40 להביא את סינדרום ירושלים, שהוא מחזה שבעצם מעלה את סיפור חורבן בית שני, תוך כדי ניסיון להביא לידי ביטוי בימתי איך עם שלם נתקף בטירוף והולך אחרי חבורה של קנאים משוגעים שמוליכים אותו להתנגשות עם כל העולם, או עם העולם של אז. אני זוכר שבתהליך התחקיר הסתובבתי הרבה בירושלים וראיינתי כל מיני פרופסורים מהאוניברסיטה העברית, בין השאר את פרופסור פלוסר, שהיה אז בחיים, וכשבאתי אליו, פגשתי אדם מאוד משעשע, התנפלה עליי כלבה קטנה והתחילה לגרד לי את הרגל, ופרופסור פלוסר צעק על הכלבה, האדון הזה איננו כלב, הניחי לו, ולי הוא אמר, היא מיוחמת. אז זה היה קבלת הפנים, שהבנתי שאני לא כלב, והכלבה מיוחמת. ואז הוא שאל אותי, למה אני בא אליו, מה אני רוצה ממנו? ואמרתי לו, אני מתעניין בחורבן, ואני רוצה לכתוב מחזה, שיביא את סיפור החורבן, חורבן בית שני. והוא פתח עליי בצעקות כמו שהוא צעק על הכלבה לפני כן ואמר לי, אתה שוב הולך להפיץ את הידיעה הכוזבת הזאת שזאת פרשת קמצא ובר קמצא ושנאת החינם וכל זה. אמרתי לו, לא, אני רוצה להבין מה היה שם, מה קרה. אין לי שום כוונה לחזור על סיפור קמצא ובר קמצא. ואז מפרופסור פלוסר שמעתי הרצאה מאוד מסודרת, שבעצם פעם ראשונה אני חושב אני קלטתי והבנתי מה פירוש הדבר שעם נתקף בהלך רוח משיחי לאומני
ובביטחון גמור שכוחות שאלוהים עומד לצידו, והוא נסחף לתוך מערכה להתנגשות עם מעצמה, שאין לו שום סיכוי לצאת מההתנגשות הזאת שלם, שהוא ירוסק בהתנגשות הזאת. ואחר כך פגשתי את משה דוד הר ועוד כמה פרופסורים שם מירושלים, שכולם חזרו בדרך זו או אחרת על הסיפור, וקראתי וקראתי וקראתי, ואני רוצה לקרוא לכם קטע מתוך נאום שאני מביא אותו בסינדרום ירושלים, שהוא נאומו של המלך אגריפס, שמנסה לעצור את העם ברגע האחרון מהמרד, והוא אומר, אתם רוצים מלחמה? איפה הצבא? איפה הנשק שבו תצאו למלחמה הזאת? היכן הצי האדיר שבעזרתו תכבשו את הים מידי הרומאים? ומאין יבוא הכסף למימון המלחמה? אתם עשירים מהגלים? חכמים מהיוונים? גיבורים מהגרמנים? רבים ועצומים מכל עמי תבל? על מה אתם סומכים? על מכשולי הטבע האדירים שימנעו מצבא רומא לפלוש לארצנו? איזה מכשולי טבע מגוננים על מבואות הארץ הזאת? הרי האלפים? נהר הריינוס הרחב? מצוקי הפירנאים? גם אותם חצו הרומאים. ראו את הגלים, עם גדול, 305 שבטים, ארצם עשירה, יכולה לחלקל בתבועתה את כל העולם. 80 שנה לחמו ברומאים ולבסוף נכנעו. או הגרמנים, ביניכם ראיתם את האנשים הגדולים והחסונים האלה שבזים למוות ובצאתם למלחמה הם נוראים ואכזרים מחיות טרף. גם עליהם ועל ארצם הענקית השתלטו הרומאים. לרומאים לגיון אחד בארצנו, בשעת הצורך יוכלו לקבץ לכאן שניים, שלושה וארבעה או חמישה לגיונות. מה תעמידו מולם? את חומת ירושלים? וכמה זמן תעמדו במצור? שנה? שנתיים? שלוש? לרומאים אין קושי לצור על העיר גם 10 או 20 שנה. עד שכולכם תמותו ברעב ובצמא כשם שעשו לא אחת לעיר מורדת. לפני שאתם עולים על דרך המלחמה שאין ממנה חזרה, זכרו מה עלה בגורל קרטגו, נחרשה במחרשה. כל העמים מקבלים את הסדר הרומאי, ורק אתם לבדכם תעצרו כוח להילחם ברומא? בשם מה? מה תביאו לעולם? סדר טוב יותר מן השלום הרומאי? אותו רבבו של שבטים שיוכלו איש את בשר רעהו? אתם רוצים להמית במו ידיכם את נשיכם ואת ילדיכם? ולהעלות את עירכם ואת ארצכם על המוקד? עשו זאת, איש לא יעצור בעדכם. או מה אתם מדמים לעצמכם, שהאויב יילחם בכם על פי חוזה, וכאשר ידו תהיה על העליונה, יתן לכם חסד, ולא יעלה את כולכם באש? ומדוע ינהגו בכם אויביכם במידת החסד והרחמים? הלא הכרזתם על נשמת הנוכרי, שהתמאה מטבע בריאתה וכולה שיקוץ ופיגול, עד שגם מתנה אסור לקבל מידי נוכרי. לא רק עליכם תמיתו אסון במלחמה הזאת, כי גם על כל בני עמנו הפזורים ברחבי העולם. אני מעיד עליי שמיים וארץ, כי לא מנעתי דבר להצילכם מן האסון, ואתם תחליטו אם לבקש שלום או ללכת לאבדון באש הקנאות. הנאום הזה הוא בחלקו לקוח מילה במילה מיוספוס פלביוס, ובחלקו הוא לקוח מדברים שאני קראתי בתלמוד הירושלמי. יש בתלמוד הירושלמי פרשה, בפרשה שנקראת פרשת י"ח דבר, שבה מסופר איך הקנאים בסנהדרין, הלאומנים נקרא להם הקנאים, אני יודע, אנשי בית שמאי בעיקר, התכנסו בעלייתו של חנניה בן חזקיה בן אלעזר בן חנניה בן חזקיה בן גרון בירושלים, והעמידו שומרים מזוינים למטה שמנעו מאנשי בית הלל לעלות אלו אותה התכנסות חשאית של הסנהדרין. כלומר, עשו פוטש דחיקתי. וכתוב שם בירושלמי, במסכת שבת, שהם עמדו וארגו בתלמידי בית הלל שניסו להיכנס לתוך אותה התכנסות. ואז, כשהם יצרו רוב מלאכותי של קיצונים, הם גזרו 18 גזרות, והם גזרו על פיתם ועל לחמם ועל צירם ועל מורייסם ועל שמנם ועל עדותם וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. 18 פריטים שבאו לנתק, בין השאר גם על לשונם של נוכרים, על בניהם ועל בנותיהם וכן הלאה. ובעצם זה בא לנתק כל מגע בין ישראל לבין הנוכרים. ובתוך זה
באה עוד גזרה אחת בתוך היוד ח' גזרות על מתנותיהם. ולמה על מתנותיהם? מפני שקיסר רומא היה שולח פר מדי פר כמתנת הקיסר, שהיה צריך להקריב אותה לאלוהי ישראל בשם קיסר רומא. כי הרומאים בתוך רחבי האימפריה הם דווקא היו די סובלניים לדתות השונות שהיו קיימות ברחבי האימפריה, וכיבדו אותן, לא עסקו בניסיון לכפות דת על אוכלוסייה מסוימת. פרחי הכהנים, שהם היו הקיצוניים שבקיצוניים, בני הכהונה הגדולה, יזמו את הסעיף הזה, את מתנותיהם של נוכרים, כדי לאסור קבלת מתנת הקיסר. והנה, כאשר הגיע הפר בפעם הבאה, הוא בא למקדש כדי שיוקרב בשם מלך קיסר רומא לאלוהי ישראל, שחטו את הפר, אבל את בשרו הם חילקו לעניי ירושלים. ועשו מזה עניין שלם, כלומר, הודיעו, הנה, קחו לכם את מתנת הקיסר, אנחנו לא מקריבים אותה לאלוהי ישראל, בשר חופשי. לכו תעשו מנגל. והייתה, כמובן שהרומאים נפגעו מזה, וידעו שזאת תהיה פרובוקציה כנגד הרומאים, והם שלחו גדוד לירושלים בראשותו של אדם בשם מטיליוס נפוליטנוס, המגד של הגדוד הזה, והגדוד הזה בא לירושלים לבדוק מה קורה שם. הם לא הבינו שהם נכנסים למלכודת, כי הקנאים כבר היו מאורגנים היטב, צרו על הגדוד, תפסו אותם, ואז הגיעו איתם להסכם שאם יניחו את נשקם ייתנו להם ללכת. הרומאים הניחו את נשקם, ואז כמובן התנפלו עליהם על כולם ושחטו אותם. ואת מטיליוס נפוליטנוס עשו לו ברית מילה ושלחו אותו. ואמרו לו, לך תודיע למפקדיך שככה יעשה לרומאים וכן הלאה. טוב, אז הרומאים שלחו לגיון, את הלגיון ה-13 שיצור על ירושלים, והעיר נכנסה לפאניקה נוראה, והלגיון משום מה בשלב מסוים פתאום התחיל להתקפל, נסוג מהחומות, לפי הטענות שאני שמעתי מהפרופסורים הבקיאים בעניין, יש השערה שהיו בעיות בהספקה, שהאפסנאות לא הגיעה בזמן, וליגיון זה חתיכת זה דיוויזיה או מה שזה לא יהיה, אז הם התקפלו אחורה כדי להתחבר להספקה שהייתה צריכה להידחף אליהם. בירושלים פרשו את זה כי הנה אצבע אלוהים ועכשיו אלוהים לצידנו, ופרצו מתוך החומות החבר'ה, עם כלי נשק קלים. הליגיון הרומאי ירד במעלה בית חורון לכיוון השפלה, ואז משני הצדדים מהערים, החבר'ה הכלילים עם כלי נשק פשוטים, עם אבנים, עם קשתות, עם חיצים, עם גרזנים, חניתות וכן הלאה, התנפלו על הליגיון משני הצדדים ובעצם גמרו אותו. ולמחרת בבוקר, כשמה שהגיע לאזור רמלה, היו שרידים עלובים של הליגיון ה-13, ו... הקנאים חזרו לירושלים בתרועת ניצחון, ובירושלים כל אלה שעדיין היססו אם לפנות אל הקנאות או להסתייג ממנה, שוכנעו שכאן יש מעשה אלוהי ואנחנו אלוהים לצידנו וקדימה. הקימו ממשלת ליכוד לאומי, שבה היה, המתונים הצטרפו אל הקנאים, חנן בן חנן הכהן הגדול הצטרף אל הקנאים, רבן שמעון בן גמליאל השלישי הצטרף, ובעצם קמה קואליציה מקיר אל קיר, שהיחידי שלא נכנס אליה היה רבן יוחנן בן זכאי, שניבא שפה הולך להיות חורבן, והם הקימו ממשלה. הרומאים כדרכם, כיוון שהם הבינו שהם ספגו מפלה, הם לא התרגשו מי יודע מה, הם אספו 3 לגיונות, הביאו מסוריה ומאסיה הקטנה, ואחרי שהם קיבצו כוח רציני בצפון, הם התחילו ללכת כמו מחבש, וכבשו מקום אחרי מקום, את יודפת ואת גמלה ואת טבריה, וככה הם הלכו והתקדמו והגיעו עד יפו ולוד ורמלה וכן הלאה, והגיעו עד פאתי ירושלים, ואז היה מצור הגדול שהסתיים בחורבן בית שני, והשרידים שהגיעו שם למצדה. הדבר המעניין שההיסטוריונים האלה שאיתם דיברתי, כולל פלוסר, אמרו שהם התחילו לקרוא את ההיסטוריה של התקופה הזאת קצת אחרת אחרי הניצחון הגדול בששת הימים. והם אמרו לי,
יש משהו מקביל בין הניצחון על הליגיון ה-13 של צסטיוס גלוס לבין הניצחון בששת הימים. העם פירש את הניצחון בששת הימים, חוגים מסוימים בעם, כהנה, זה סימן שההיסטוריה שלנו עולה מדרגה והיא הופכת להיסטוריה אלוהית. כשאלוהים לצידנו ואנחנו בעצם יכולים לעשות, להרשות לעצמנו דברים שאנחנו לא הרשינו לעצמנו בעבר. והדבר העיקרי הוא בעצם לא להתחשב יותר בשום דבר, לא להתחשב במעצמות ולא להתחשב בידידתנו הגדולה ארצות הברית, שמהשלבים הראשונים הסתייגה למעשה מהכיבוש ומסיפוח השטחים, ולכן השטחים לא סופחו. אבל התחושה בעם היא שאנחנו יכולים. והיו זמנים, אתם זוכרים, שדיברו על, לפני מלחמת יום הכיפורים, עלינו כעל אימפריה, אנחנו יכולים לכבוש אם אנחנו רוצים את מרוקו, או אם אנחנו רוצים אנחנו יכולים להגיע לאיראן, אנחנו יכולים את כל המזרח התיכון לכבוש, זה עניין של החלטה. פחות או יותר זה היה הלך הרוחות אז. כלומר, השיעור שאני למדתי שם, גם מהקריאה וגם מאותם אנשים, זה שהחורבן מתחיל במקום שבו עם ישראל העצמאי והריבוני, בארץ ישראל מתחיל להשתכנע שאלוהים לצידו, ודרוש רק ניצחון אחד חזק והגון כדי לסחוף אחריו, לסחוף את העם לכיוון הזה. ואני זוכר שאני אז ממילואים למילואים, כי עשיתי הרבה מילואים באותה תקופה, והייתי נפגש עוד פעם ועוד פעם עם אותה חבורה של אנשים, ראיתי את הסחף הזה הולך ומתהווה, וזה מה שגרם לי להיכנס לתוך הסיפור הזה ולכתוב בסופו של דבר את סינדרום ירושלים. כאשר הצגנו את סינדרום ירושלים באבימה, באותו 10 בינואר 1988, בחוץ, כשבאתי לתיאטרון שעה לפני ההצגה, ראיתי מהומה בחוץ, כבר היו הפגנות, עמדו שם עם שלטים, וחבר הכנסת מיקי איתן, שהיום הוא ליברל, הסתובב וחילק קרוזים שעליהם היה כתוב S שווה סינדרום סובול. זאת אומרת, סינדרום ירושלים זה יצירה שה-SS יכול היה לחתום עליה. והרוחות היו מאוד סוערות, אנחנו נכנסנו לאולם, האולם היה מלא מפה לפה, התחילה ההצגה, ומיד התחילו מתוך היציע צרחות וצעקות של הפרעה. אנשים צעקו נגד, אי אפשר לקיים את ההצגה, המשטרה התערבה, זרקה החוצה אנשים רבים מתוך הקהל. התחלנו את ההצגה פעם שנייה, שוב מאומה, פעם שלישית מאומה. 5 פעמים התחלנו את ההצגה, עד שזרקו איזה 150 איש מהאולם. ואז איכשהו הצלחנו להמשיך את ההצגה, היא כבר לא הייתה במיטבה, אתם יכולים לתאר לעצמכם. גם זרקו רימון בתוך האולם, היה רימון, אם זה היה רימון עשן או חזיז, אני לא יודע, היה כל נפץ, ומישהו אמר, זה חזיז, זה כלום, זה חזיז. אבל זה היה רימון עשן כנראה, אני לא יודע, אני עמדתי בצד השני. בקיצור, התחושה הייתה פתאום שהימין כל כך רגיש לעניין הזה של ההשוואה בין חורבן בית שני לבין הפסיכוזה הקולקטיבית שמוליכה היום את העם ושאיתה רוצים להוליך את העם לכיוון הזה של לצפצף על העולם ולהתחצף לעולם כולו ולעשות מה שעולה בדעתנו ולא להתחשב בכלום. הדבר המעניין, וזה אני קופץ קפיצה גדולה, שבימים אלה אני קורא את ספרו של יהודה באואר, העם המחוצף, ובאנגלית זה נקרא The Impossible Nation, או The Impossible People, אני לא זוכר, אבל העם המחוצף נשמע לי יותר טוב. ושם יהודה באואר בין השאר כותב, שלמעשה גם אחרי החורבן הגדול בתקופת בר כוכבא, כלומר רבי עקיבא ובר כוכבא, הרומאים לא הגלו את מרבית העם מן הארץ. הם הגלו קבוצה קטנה של אנשים, הם הגלו את ראשי הלוחמים, הם הגלו כך וכך אולי לצורכי עבדות וכן הלאה, אבל הרוב מניינו ובניינו של העם שישב בארץ לא הוגלה.
והוא מסכם ואומר, אם נבדוק בעברית, אז אנחנו אומרים, לא הוגלנו, אלא גלינו. העם גלה מארצו. ומה שהוא אומר, יהודה באואר, מה שקרה הוא, שלאחר החורבן השני הזה, בתקופת, אני מתכוון, הגל השני של החורבן, של חורבן בית שני, הרוב הגדול של העם היושב בארץ ישראל התחיל לגלות מרצון. חלק נטמעו כנראה בסביבה, וחלק התחילו להתפזר לכל הכיוונים. ועזבו את הארץ. המשיכה הזאת אל הגולה, אותי סקרנה מאוד. כלומר, אני הלכתי עם התחושה הזאת ש... יש כנראה בדחף לחורבן ולאבדון, ולאובדן העצמאות המדינית, יש מניע עמוק, והוא שהיהודי לא רוצה מדינה. היהודי רוצה להיות אורח בכל מיני מדינות אחרות, טוב לו ככה, הוא לא רוצה מדינה משלו. הוא כופים עליו להקים מדינה, לוקחים את אברהם אבינו ואומרים לו, עזוב את, את ארצך ומולדתך ובית אביך ולך לארץ אשר אראך. בסדר, אז הוא הולך. כעבור זמן קצר הוא רץ למצרים. הוא חוזר. יעקב הולך למצרים. בקיצור, כבר באותה תקופה יש התרוצצות, נכון, שמצדיקים אותה ברעב גדול בארץ וכן הלאה. אבל אני התחלתי לשאול את עצמי, אולי המשיכה אל הגולה היא כל כך חזקה ועמוקה, שבעצם היהדות או היהדותי שבעם היהודי הוא משיכה לגולה. היה, שוב, בהקשר הזה, מה שרציתי לציין כעובדה נוספת היא שבתקופת בית שני, לפי דברי היסטוריונים שמכירים את התקופה הזאת היטב, היו בארץ כ-3 מיליון יהודים. ועוד 3 מיליון יהודים חיו בגולה, באותה תקופה, בתקופת בית שני, לפני החורבן. חיו כ-1 מיליון במסופוטמיה, במה שהיום איראן, עיראק, כ-1 מיליון חיו כנראה במצרים, ועוד 1 מיליון באסיה הקטנה. פחות או יותר זה היה פיזור. כלומר, מחצית העם לא נהרה לארץ ישראל, גם כשהייתה מדינה יהודית, נקרא לה, או מדינה עצמאית. מחצית העם בחרה בגולה. ונשאלת השאלה, למה? במידה מסוימת זה דומה בדיוק למצב של ימינו. חצי מן העם היהודי יושב בארץ ישראל, או בישראל, וחצי יושב מחוץ, חצי מהעם יושב מחוץ לגבולות המדינה, ולא נוהר הנה בהמוניו, ואנחנו פחות או יותר באותה משוואה. פה יש כ5.5 מיליון עד 6 מיליון יהודים, ובתפוצות, מה שאנחנו קוראים, יש גם כן בפזורות, בתפוצות, יש עוד 6 מיליון יהודים, בסך הכל כ12 מיליון, משהו כזה. זאת אומרת, יש משהו בעם הזה שמושך אותו, שלא מושך אותו אל המרכז הריבוני טריטוריאלי, אלא דווקא לחיות בפיזור. ואת התשובה על כך אני, זאת אומרת, התשובה, שוב, אני חוזר ואומר, תזכרו שאני מדבר כמחזאי שנמשך לכל מיני דמויות מוזרות, והדמויות המוזרות האלה הם בשבילי מפתח להבין את הדברים המוזרים שבנפש הקולקטיבית. לוויינינגר נמשכתי לא בגלל הסיפור האישי שלו, מי יודע מה, אלא מפני שכאשר קראתי, עשיתי תחקיר בשעתו כדי לכתוב את המחזה לילה 20, על אותה קבוצת צעירים, ואני תכף אדבר על זה, שהגיעה ממרכז אירופה ומהקיסרות האוסטרו-הונגרית לשעבר, וכשעשיתי את התחקיר שהביא אותי לכתיבת לילה 20, נתקלתי בין השאר בקובץ קהילייתנו שתעד את השיחות שהיו שם, שיחות הליליות בביטניה, בוויכוח האם ויינינגר צודק או לא צודק, בכך שהוא טוען שאי אפשר להקים חברה, ככה קראתי שם במקורות ההם, שבה ישרור שוויון בין גברים ונשים, כי הפרינציפ הגברי שונה לחלוטין מן הפרינציפ הנשי.
והתברר לי אז, בתחקיר שעשיתי, שבקבוצה הזאת הם התעסקו הרבה מאוד עם מין ואופי של ויינינגר. הם באו ממרכז אירופה, חלקם מאוסטריה, ויינינגר היה יהודי אוסטרי, הספר שלו היה להיט מהרגע שהוא נכתב, פחות או יותר, מ-1903, קצת יותר מאוחר, זמן קצר אחרי התאבדותו של ויינינגר, הספר הפך ללהיט, ותורגם להמון לשונות, והופץ במהדורות רבות בכל אירופה, עד עליית הנאצים לשלטון, כאשר היטלר שיבח את ויינינגר ואמר שהוא אולי אחד היהודים היחידים שהיה ראוי לחיות, כי הוא הבין שעליו לעשות חסד לעמי אירופה ולהתאבד. אבל בקיצור, אני התחלתי להתעניין בוויינינגר מהסיבה הזאת. אמרתי, יש פה יהודי עם דחף אובדני חזק, בוא נראה מה העניין. והלכתי לקרוא את מין ואופי, ואחר כך גם את הדברים האחרים שהוא כתב, על הדברים האחרונים שלו וכן הלאה, עוד כמה כל מיני אפוריזמים שהוא רשם. ופתאום ראיתי נפש של צעיר יהודי, קרוע, מיוסר ומעונה, שרוצה, בעצם מבין, שאחד מהשתיים, או שהוא יהפוך לגרמני, נוצרי, וישכח בכלל מיהדותו, ובזה תיגמר הבעיה, או שהוא ייקח את היהדות שלו ברצינות, ויענה לתנועה שקמה כשהוא בן 17, ב-1897, בזמן הקונגרס הציוני הראשון, נער בן 17, מעורה בדברים, זה פועל עליו חזק מאוד, וילך בעקבות הרצל ויהפוך להרצליאני, ויעלה לארץ ישראל. והנה אותו ויינינגר, כשקוראים היטב את מין ואופי, רואים שהוא טוען שבאיזשהו מקום שאין סיכוי לציונות, כי היהדות, ביהדות הוא רואה את ניצחון הפרינציפ הנשי. עכשיו, יסלחו לי כאן מרבית הקהל, הנשים, ויינינגר טוען שההבדל בין הפרינציפ הגברי לפרינציפ הנשי הוא בכך שהגבריות היא מחוקקת חוקים, קובעת כללים, שומרת על החוק, פועלת בהיגיון. הפרינציפ הנשי הוא כאוטי, הוא בעד הכאוס, הוא אמוציונלי בעיקר, ואיננו מכבד גבולות ואיננו מכבד סדר וחוק, ופועל מתוך אינטואיציה ומתוך רגש ומתוך שערות רגש. השניים ביחד משלימים זה את זה לכדי מה שנקרא אישיות שלמה, הפרינציפ הגברי והנשי. והנה הוא טוען, יש עמים גבריים ויש עמים נשיים. הגרמנים, הארים, הם עם גברי. הם הולכים עם חוק וסדר, מדינה זה מדינה, חוק זה חוק, וגבול זה גבול. הפרינציפ היהודי הוא נשי. מה פירוש? היהודים נמשכים למקום שבו הם לא צריכים לכבד את החוק, הם לא צריכים לקבוע חוקים, אחרים קובעים את החוקים והם לא יכבדו אותם, אלא יאלצו פחות או יותר להסתדר איתם. אבל לכבד לא, כי זה חוק של אחרים. ולכן הוא טוען, הגולה או הגלות היא צורת הקיום הטבעית של היהודי. ואם זו צורת הקיום הטבעית של היהודי, אז לנסות להוציא את היהודי מהגלות אולי אפשר, אבל להוציא את הגלות מהיהודי אי אפשר. זאת אומרת, כל עוד הוא יהיה יהודי. ולכן כל הניסיון הציוני כאילו נדון לכישלון. אנחנו יכולים לקחת היהודים, להעביר אותם לפלסטינה, לרכז אותם שם, אבל להוציא אותם מהגלות, אבל הגלות בנפש תישאר. ומהי הגלות שבנפש? המשיכה לברוח מאותו מקום, לברוח מהחוקים ולברוח למקומות שבהם אני יכול לא לשמע לחוקים או לשמע חלקית, כמה שנוח לי בעצם לחזור אל הגולה. ואז אני, אחרי תחקיר די ארוך, כתבתי את המחזה הזה, ואני גם אקרא ממנו איזה קטע קטן, שבו אוטו מנסה לשכנע את החברה שלו, קלרה, שאין טעם לבוא לארץ ישראל, והיא עונה לו, כולנו אשמים על אופן הקיום היהודי שלנו, גם אתה.
רק דרך אחת יש להתנקות מן האשמה. אנחנו חייבים לשוב אל המקום שבו פשענו נגד עצמנו, שבו התחוללה האשמה הכי כבדה, ובאותו מקום לשוב לחיות הכל באופן מנוגד לדרך שבה גרמנו לאסון ולחורבן. ועל זה עונה לאוטו, יהודים יפעלו מתוך תחושת אשמה? היהודי איננו מקבל על עצמו שום אשמה. הוא מחפש רק איך להטיל את האשמה על אחרים. אם יהודים היו מסוגלים להכיר באשמה, היו נוטשים את הגולה מזמן, עוד בתקופת הבית השני. זה מילים שלי, זה לא של ויינינגר עצמו. כשהייתה להם מדינה משלהם. אבל הגולה היא צורת חייו האופיינית של היהודי, והוא בוחר בה מרצון. וקלרה אומרת, זה ישתנה. ואותו עונה לה, שום דבר לא ישתנה. קלרה אומרת, הציונות תיצור מן יהודי חדש. ואותו עונה לה, שטויות. הציונות תשקע בתום היהדות ותיבלה בה כמו אבן בביצה. מין יהודי חדש. האופי הוא נצחי ולא ניתן לשום שינוי. היהודי איננו מאמין בשום דבר, לא בעצמו, לא באשמה, לא בכפרה אמיתית, שום דבר. יהודים עשו ויעשו רק מה שישתלם להם במזומנים, במטבעות של העולם הזה. היהדות סיימה את תפקידה לפני אלפי שנים, כאשר הצמיחה מתוכה את הנצרות, אשר הצליחה איכשהו לגבור על התהום הזאת שמתחתיה. מאז ליהדות אין שום בשורה לאנושות. עם דוקטור הרצל אני מסכים רק בדבר אחד. העם היהודי צריך לקום ביום בהיר אחד בצהריים, וכשהשמש תעמוד באמצע השמיים, ללכת בשלשות לכנסייה ולהתנצר, כאיש אחד. אגב, היה רגע שהרצל האמין בזה. חשב על זה. אמר, המנהיגים צריכים לקום וללכת ביחד ולתת דוגמה לכל העם. ואז העם ילך אחרינו, נתנצר ונגמור עם הסיפור. היטלר לא היה מקבל, אבל הם לא ידעו עוד על היטלר. אמנם כבר היה בחור בן 20 באותו זמן, אבל הוא עוד גם כן לא ידע מי הוא ומה הוא בדיוק. הוא כבר כן ידע קצת, אם נרצו נדבר על זה אחר כך. בקיצור, כל העיסוק הזה בוויינינגר וזה שגרם לי לכתוב את ליל ה-20. בליל ה-20 אנחנו פוגשים חבורה של צעירים וצעירות שעזבו את הגולה מתוך הכרה, לא מתוך לחץ או מתוך בריחה או נרדפות, אלא אנשים שבאו לארץ ישראל על מנת באמת ליצור חברה חדשה. ומהר מאוד הם נתקלים בכל הקשיים של הקיום אז בארץ. אני זוכר שכשעשיתי את התחקיר לקראת כתיבת ליל ה-20, והסתובבתי וחיפשתי, אז זה היה בשנת 1974-5, ב-1976 כבר המחזה היה כתוב, חיפשתי, כמעט אמרתי ניצולים מביטניה, אלה ששרדו מביטניה, ופגשתי בבית אלפא כמה אנשים, ופגשתי בבית אבות בנווה שאנן, איזו יקית סקנה שהייתה קרובה לקבוצה הזאת, ודיברתי איתם, ואותה אישה סיפרה לי, אמרה שהגיעה ארצה, והיא נחרדה מהשממה הרוחנית שעפפה אותה מסביב, לא היה כלום, היא באה מבינה, מהמקום שהייתה האופרה הכי טובה בעולם אז, פחות או יותר, התיאטרון המעולה ביותר, תסיסה רוחנית עצומה וזה, והגיעה הנה וכלום, והיה לה איזה קרוב משפחה שהתגורר כבר בתל אביב, שהייתה בערך בת 10 או 12 העיר תל אביב, והיא באה אליו והוא הראה לה בגאווה בארון הספרים שלו את הספרים שיצאו לאור בארץ, שהופיעו בארץ, והיא אמרה, זה מילא בערך הצטבה, והיא ראתה את זה והיא נחרדה, והיא אמרה, אל המקום הזה באתי. והיא אמרה, זאת הייתה התחושה, אנחנו חטפנו הלם תרבותי היום ונורא כשהגענו הנה, כי לא ידענו למה אנחנו באים. ואז מה שקרה הוא שכנראה הקבוצה שהגיעה בסופו של דבר לביטניה, שמנתה 20 גברים ו4 נשים, מתוך הצימאון הזה לגירוי תרבותי, כי זה היו, אלה היו צעירים שהיו רגילים לחיי תרבות תוססים וסוערים, הם המציאו דבר שלא היה קיים בשעתו, וזה דינמיקה קבוצתית. זה מושג ששייך לשנות ה-60, לתקופת ההיפיס בארצות הברית, שמשם זה צמח, הגשטלט תרפי וכן הלאה.
דברים שהם שייכים למחצית השנייה של המאה ה-20. הם המציאו שם דינמיקה קבוצתית. הם היו מתיישבים ערב ערב ככל הנראה, לילה לילה, והיו עוסקים בוידויים ובסול סרצ'ינג, חשבון נפש, חיפוש נפשי, חיפוש וחיתות אחד בנפשו של השני, כדי, כי הם היו אנשים תרבותיים, היה להם מטען, והם, אם הם נפתחו, יצאו דברים מעניינים. אני לא אשכח את החוויה שלי כשקראתי את קובצקי ליאתנו, שערך אותו נתן אגמון ביסטריצקי, שהיה בקבוצה הזאת, והוא בעצם תעד את השיחות הליליות האלה. אגב, כשהתחלתי להתעניין בזה, ב-1971-2, משהו כזה, כשהופיע, לא, ב-1970, כשהופיע ספרו של דוד הורוביץ, דולק הורוביץ, האתמול שלי, דוד הורוביץ היה אז נגיד בנק ישראל, והוא כתב ספר על חוויותיו מביטניה בין השאר, והאשים את מאיר יערי, שהיה חבר הקבוצה, בהפעלת מגיה שחורה על חברי הקבוצה, השתלטות על נפשותיהם באמצעות מגיה שחורה, ושהוא הוליך אותם להיסטריה קבוצתית וכן הלאה. ואז מאיר יערי לא נשאר חייב וענה בסדרת מאמרי נהר בעל המשמר, והוא כתב שמה, לא הייתה שום מגיה שחורה, הייתה תחרות ביני לבין דולק הורוביץ על מנהיגות בקבוצה. וגם בין השאר הוא רמז, הייתה תחרות על ליבן של כמה, של נערה אחת. כאשר אני נפגשתי עם מאיר יערי ושאלתי מה הרמז, במה הכתוב מדבר, אז הוא אמר לי, תראה, אנדה יושבת לצידי, אנדה הייתה אשתו של מאיר יערי, הוא אמר, אתה רואה, רואים עדיין את יופיה. הסתכלתי, אמרתי, נכון, רואים את יופיה. הוא אמר, נו טוב, דולק היה מאוהב בה, ואני הייתי מאוהב בה, ואני זכיתי בה. אז משם פרצה קנאה גדולה, והוא אמר לי, תדע לך שבאחד הקונגרסים הציוניים האחרונים שהתקיימו, הפתיחה הייתה בענייני אומה בירושלים, באתי עם אנדה, ואנחנו הושיבו אותנו בשורה הראשונה, ואני מסתכל ואני רואה שלימינה של אנדה יושב דולק הורוביץ, ואני מביט ואני רואה את העיניים של דולק שהוא מסתכל על אנדה, אומר לי, 50 שנה אחרי ועדיין כנראה יש לו קוותה. אז הוא אמר, אם ככה תבין שמה שהיה שם ביסודו של דבר הייתה קדעה בין שני בחורים צעירים ומאבק על מנהיגות בקבוצה. אבל היו שם עוד דברים, ומאותו קובץ קהילייתנו יצאו דברים מאוד מאוד חזקים. אני הלכתי לראיין אחד מחברי הקבוצה שעוד היה בחיים שם בבית אלפא, ובאתי אליו, אשתו הייתה גם כן בקבוצה והיא הייתה בחיים. הם היו אנשים לדעתי אז בני 75-6, משהו כזה, לא, היום זה לא נחשב למבוגר בכלל, נערים. באתי אליו והוא ידע לשמה אני בא, שאני רוצה לדבר איתו על מה שהיה בביטניה 50 שנה לפני כן. הוא השאיר את יולקה, אשתו, בחוץ, מחוץ לחדר שלו, הכניס אותי לחדר, סגר את הדלת ואמר לי, מה העניין שלך בביטניה? אמרתי לו, אני קראתי את החומרים, את קובץ קהילייתנו, את לילות וימים של ביסטריצקי, ואני נפעם מהדברים שעלו שם. אמר לי, אסוף את ידיך מן העניין הזה. ככה הם דיברו האנשים האלה. אסוף את ידיך. אמרתי לו, מדוע? מדוע? זה כבר עניין אותי הרבה יותר. אז הוא אמר לי, זה היה שיגיון נאורים ותולו. שיגיון נאורים ותולו. ואז התחלתי לשאול שאלות יותר ספציפיות. אמרתי, מניין העברית הנפלאה שהייתה לכם שם? הוא אמר לי, מהתעקשות. התעקשנו לדבר עברית. לא היה לנו קל. והוא אמר, אם העברית מצלצלת קצת מוזר, זה מפני שאנחנו, זאת לא הייתה שפת אימנו, אנחנו למדנו והתעקשנו לדבר עברית, כך. כלומר, אנשים שהחביאו עם עצמם מאוד ולא ויתרו לעצמם.
והיו שם דברים, יצאו דברים די מטורפים, בין השאר שם פגשתי מישהו שסיפר לי סיפור על אחד מחברי הקבוצה הזאת, שיום אחד הוא השתגע. כלומר, מה קרה? הוא אמר שרוצים לסלק אותו מן הארץ, וברגע שהוא יעזוב את הארץ יתחולל חורבן. ואז בקבוצה לא ידעו מה לעשות. הלכו לאיזה רופא בירושלים, והרופא הירושלמי אמר, רבותיי, אין ברירה, צריכים להחזיר אותו לוינה. שם ידעו איך לטפל בו, כאן אנחנו לא יכולים לטפל בזה, תחזירו אותו לוינה. אבל אי אפשר היה להחזיר לוינה, כי ברגע שיחזיר אותו לוינה, יתחולל חורבן. כלומר, אי אפשר היה. אז אותו חבר בקבוצה, שעלה על דעתו רעיון, התנדב ושיחק משוגע, ואמר, אני הולך להביא חורבן על הארץ. ואומר, כאילו, הפיץ סביבו עניין שהוא זה שהולך להביא, להמיד חורבן על הארץ, ואז תמרנו את השני שהוא ייקח אותו לוינה. כי זה, כל עוד הוא יהיה בארץ, יהיה חורבן. והשני, או כלומר המטורף האמיתי נקרא לו כך, התנדב לקחת אותו באונייה תחילה, ואז הוא אמר, כל הדרך באונייה, הוא עוד פתאום היה אומר, אולי אני הייתי צריך, לא הייתי צריך לנסוע, וזה אמר, כן, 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 תחזיר אותי לארץ, כי אני רוצה להמית עליה חורבן. ואז הוא אמר, לא, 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 לא. וכך הם הגיעו לוינה. הגיעו לתחנת הרכבת, ושם בתחנת הרכבת הם ירדו, וזה, הוא שמר עליו, כי היה צריך למסור אותו לידי הוריו. ופתאום מה שהוא ראה, מי בא מולו? ההורים של המשוגע האמיתי. וכלומר הם היו בתמונה, ואז זה שסיפר לי את הסיפור, הוא אומר, מסרתי לידיהם את הבן שלהם, הוא אמר לי, הוא הסתכל עליי במבט שאני לא אשכח אותו עד יום מותי, של כאילו, אמר לי, אתה יהודה איש קריות, אתה תהיה השם אם יהיה חורבן, כי הרמתם עליי וסילקתם אותי מהארץ. כלומר, כל העניין הזה עם החורבן, היה שם איכשהו התהלך בתוכם, בקרבם, והייתה להם ידיעה ברורה שהם הולכים נגד ההיסטוריה היהודית. הם הולכים לבנות משהו שהוא לא המשך של ההיסטוריה היהודית. ואני רוצה קצת לקרוא מתוך לילה 20, גם כן כמה שורות פה, כמה שורות שם. יש שם עימות חריף בין שתי דמויות של, שנלחמות על מנהיגות בקבוצה. אפרים ומשה. כולם אמרו, אפרים זה דולק הורוביץ ומשה זה מאיר יערי. כשאנחנו הצגנו את הצגת הבכורה שלנו, התקיימה בקיבוץ מרחביה. תיאטרון חיפה החליט לקחת את ההצגה למרחביה, כי שם ישב מאיר יערי, ואנחנו היינו צריכים לקבל את פסק הדין של הרבה, הרב מאיר יערי. באנו לשם, אגב, בתיאטרון היו משוכנעים שזאת הצגת נפל שהיא תחזיק מעמד בדיוק 10 הצגות. אמרו, מי התעניין בזה? זקני הקיבוצים. ואז מילא נציג את זה 10 פעמים ונוריד את זה. טוב, ההצגה רצה כ-500 פעם ואי אפשר היה בכלל להיפטר ממנה, היא הייתה פשוט וירוס. אבל הסיפור היה שבאותה הצגה במרחביה, מאיר יערי ישב בשורה הראשונה ואני ישבתי והסתכלתי עליו בחרדה רבה. הוא ישב מכונס, הוא לא ראה, אבל הוא שמע. הוא כבר היה די עיוור. הוא שמע היטב. ההצגה הסתיימה. הייתה דממת מוות בחדר האוכל, שם הצגנו את זה. ואנחנו חושבים וכולנו מחכים. ואז מאיר יערי אומר, נטיתם גשר על פני הזמן. וכל חדר האוכל פרץ בבכיות כפיים. זה היה העניין. כלומר, במותו רגע, אז אני אקרא כמה דברים מתוך המחזה. משה אומר באיזשהו מקום, אני עליתי ארצה מרוב בושה. הבושה העלתה אותי לארץ. ראיתי את העסקנים הציוניים בגולה והתמלאתי בושה לעצם המחשבה שיהיה אחד מהם. אם לא הייתי מתבייש כל כך, לא הייתי עולה לארץ. אפרים, שהוא היריב שלו, אומר, בגלל עניין פרוט כל כך עלית לארץ, הבושה להפוך לציוני מזדקן בגולה, אפשר להפסיק להיות ציוני. ואז משה עונה, חיים בחצאי שקרים.
כבר מדברים פה בקבוצה על מזבח, שולחן מזבח של קומונה, על הסעודה הקדושה, על השתיקה הגדולה. אנחנו באנו הנה כדי להראות לכל המערב פעם אחת ולתמיד איך יהודים חופשיים יכולים לעשות את זה, שכל המערב יסתכל בנו ויתבייש בעצמו, שיראה עידה של בני אדם חופשיים מאמונות רקובות שחיים זה עם זה פשוט, אדם עם אדם. אבל איך אפשר כשהגלות היא כאן וכאן, מצביע בזה אחר זה על שאר חברי הקבוצה, וכאן וכאן. ומכאן מתחולל עימות גדול. כלומר, מה שמשה טוען שם הוא, אנחנו באנו ארצה, אבל אנחנו גוררים איתנו את הגלות. למה? כי בתוך הקבוצה הזאת כבר יש כאלה שמחפשים סמלים גדולים. הם לא מוכנים ללכת עם מה שמשה מציע, ומה שמשה מציע זה חילוניות מוחלטת. אנשים חופשיים. הוא אומר, אנחנו צריכים ליצור חברה של אנשים חופשיים. חופשיים זה נקרא חופשיים מדת, חופשיים מאמונות רקובות, כמו שהוא קורא לזה, חופשיים ממיתוסים. ולעניין המיתוסים, צריך להבין שזה דור שצומח על ברכי האופרות של וגנר. זאת אומרת, דור שהוא מורעל מאותו אלמנט וגנרי של האגדות הניבלונגים, כלומר של הליכה בעקבות מיתוסים כדי לגדל את זיגפריד, את הלוחם האידיאלי, הגיבור האידיאלי, הגיבור הזה שהוא כחול עיניים, זהב, זה שיער זהב, שרוצח את אביו, את מימה, את אביו המלאכותי, זה שאימץ אותו וגידל אותו והיטיב איתו, אותו הוא הורג בבוז גדול והולך בעצם חסר מעצורים לקיים גילוי עריות עם, בעצם עם דודה שלו. והגיבור הזה, זאת אומרת, בתוך החבורה של לילה 20 יש כאלה שהם, הייתי אומר, מורעלים מצד אחד מווגנריזם ומצד שני מאיבסניזם, אבל מהאיבסניזם של ברנד, של שוב המיתוס הזה של הכל או לא כלום, הגיבור שדורש, או שנגיע אל המוחלט, או שאנחנו לא רואים לחיות. ומשה לוחם על דבר אחר לחלוטין, הוא לוחם על חופש. הוא אומר, בואו נהיה בני אדם חופשיים, ונחיה אלה עם אלה כבני אדם חופשיים, בין השאר חופשיים ממיתוסים. ומה הפירוש החופש הזה שמשה מטיף לו? מתעורר שם ויכוח באיזשהו שלב, שמשה אומר, הוא המבוגר בקבוצה, ואני קצת בניתי אותו על פי דמותו של מאיר יערי, ומשה בוויכוח על החברה שהם רוצים להקים, הוא אומר, אנחנו הולכים לחיות במקום אנשים שחיו שם עד עתה, למקום שבו אנחנו הולכים להקים את הקיבוץ שלנו. אנחנו באים לרשת את מקומם. אם נסתפק בכך שנחליף את הצדק שלהם בצדק שלנו, נהיה מאוסים בעיני עצמנו. מותר לנו לעשות את זה רק בתנאי אחד, שנייסד שם חברה בעלת ערך עליון. אומר עקיבא, מה זה חברה בעלת ערך עליון? אומר משה, זאת חברה שהכוח המניע את חייה הוא מעל לכל דין, מעל לכל דת, מעל לכל רעיון, מנהג ומסורת. זאת חברה שבה כל אדם נותן לכל אדם הכל, בלי חיסכון ובלי חשבון, והוא תובע מכל אדם שינהג כמוהו. זאת חברה שאני אינני יודע עליה כלום, מפני שהיא איננה קיימת, לא פה ולא בשום מקום אחר בעולם. צריך לקום ולעשות אותה, או אחרת לא לעשות כלום, אלא לזלול ולסבוא ולהשמין ולצבור נכסים ולהתמתם ולהתפורר ולמות. מה אני מבקש מכם בסך הכל? אני מבקש שתדברו אליי. אני משה גולדברג, אני משה גולדברג אינני הרקולס. אני יהודי חלש עם נפש עצבנית בגוף חולה.
אדם שנלחם במלחמות זרות וכמעט נהרג בהיסטוריה שאין לה שום קשר אליו, אדם שאיננו רוצה יותר שום קשר עם שום היסטוריה, לא אוסטרית, לא רוסית ולא יהודית, אדם שרוצה רק מגע עם חבריו בני האדם, אדם שזועק אליכם, תביטו בי עין בעין, תדעו אותי כמו שאישה יודעת את בעלה, כמו שאב יודע את בנו, אחרת מאין תיקחו מחר כוח לשלוח אותי להרוג ולהרג במכות עם הריסים ערביים, ולשם מה בכלל? מה תעשו? תשפילו עיניים ותגידו המרכז החקלאי? או תגלגלו עיניים לשמיים הריקים ותלחשו מולדת, עם, היסטוריה, מה? ואז אפרים אומר לו, מה אתה מזלזל במולדת, בעם, בהיסטוריה, מי אתה שתזלזל? מי שאוהב את הארץ האהבה הזו, הוא מבין לרוחה, הוא מרגיש את סודה. ומשה מגיב ואומר לו, לארץ אין רוח ואין לה סודות. היא לא צריכה שיאהבו אותה. הארץ היא חומר, הארץ היא גולם. אין לה חיים ואין לה נפש ואין לה נשמה. רק לאדם יש. אני מציץ לתוך הנשמה שלי ואינני מוצא שם לא מולדת ולא עם ולא היסטוריה. רק תשוקה נוראה לחיות כאדם עם בני אדם. משהו שאנשים עוד לא עשו עד היום בשום מקום בעולם. נתחיל לדבר אמת. בלי עם ובלי מולדת ובלי יצר הדור. שום כוח לא יוכל לעמוד מול האמת שתתחיל לקלוח החוצה. אתם אינכם מרגישים את הכוח שמבקש לפרוץ? ממה אתם פוחדים? מה תאבדו? אגו נפוח שמתפרנס משקרים קטנים. מה? טוב, העניין הוא ש... כן. מה זה? לא לפני. לא, הם היו תלמידים של פרויד. לא, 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 אתה טועה. אני מציע שערות. האגו, זאת אומרת, טוב, לא משנה, היו שם תלמידים של, זאת אומרת, היו תלמידים, בסדר, בסדר. אני גם לא, מתי פרויד השתמש באגו. תראה, אני יודע דבר אחד, שבקבוצה הזאת היו תלמידים של זיגפריד ברנפלד, שהוא היה תלמיד של פרויד. זאת אומרת, הם היו ספוגים בפרוידיאניזם, או בפרוידיאניות, או איך שתקרא לזה. גם, גם. בקיצור, אני אדלג, כי אחרת אנחנו לא נגמור בכלל. והסיפור הזה, מה אני טוען? למה נתתי לכל השיחה הזאת שקראתי לכם לבוא אליה? הנפש הישראלית, פצע שאיננו מגליד, משהו כזה. אני חושב שמה שקרה, זאת אומרת, אני מפרש את היצירה הזאת ששמה העם העברי, לא העם היהודי ולא אפילו לא הישראלי, אלא העם העברי, שאותו התחילו להקים פה בארץ בשעתו. ואתם זוכרים, אני אומר אתם זוכרים, אלה שזוכרים זוכרים שבשנות ה-40 הסיסמה לא הייתה מדינה ישראלית וגם לא מדינה יהודית, אלא הייתה מדינה עברית. מדינה עברית, עלייה חופשית, זו הייתה הסיסמה. ואנחנו ראינו את עצמנו, זאת אומרת, אני זוכר את הוריי, כאנשים עבריים, ולא ישראלים ולא יהודים, עבריים. והעברית הייתה, היה בה משהו של מרד. היה בה מרד כנגד הרבה דברים. אני חושב שבליל ה-10 ניסיתי להביא לידי ביטוי את התשוקה הזאת שהייתה בצעירים האלה לייסד משהו שהם עוד לא ידעו לקרוא לו בשם. הם אפילו לא ידעו לקרוא לזה ולהגיד אנחנו רוצים לייסד חברה עברית. אחר כך זה בא, קצת יותר מורחב. אבל זה מה שהם רצו בעצם. לייסד בעצם מין קיום חדש שהוא יהיה הקיום העברי. כל מדינה נקראת בדרך כלל שם השפה שמדוברת בה. בצרפת מדברים צרפתית, בגרמניה מדברים גרמנית, ברוסיה מדברים רוסית, ובאנגליה מדברים אנגלית. רק בארצות הברית מדברים אמריקאית. אבל, וזה מה שמבדיל בינם לבין אנגליה, כמו שצ'רצ'יל אמר. אבל המדינה נקראת בדרך כלל שם השפה המדוברת בה, כי השפה זאת הזהות, השפה היא המולדת, השפה היא התרבות, השפה. יותר מכל דבר אחר. ולכן אני חושב שמה שכאן קרה זה שהתחילו לגדל
במאמצים עצומים, באותה עיקשות, עכשיו אני חוזר אל אותו חבר מהקבוצה מביטניה, שאמר לי, אנחנו התעקשנו לדבר עברית, והעברית שלנו הייתה פרי של עיקשות. היה מאמץ, למה שהם קראו האדם החדש, היה מאמץ ליצור דמות של אדם עברי. ואם אני מנסה לזכור את איך זה הצטייר בילדותי שלי, האדם העברי הוא היה אדם חופשי. הוא התהלך עם מכנסיים קצרים, הוא זלזל בהופעה החיצונית, הוא היה בקיץ הולך עם גופייה, הוא היה חי פשוט, והוא היה אדם חברתי מאוד. הייתה סביבו חברה שהייתה מתכנסת באופן ספונטני, והיו מדברים באופן ספונטני אחד עם השני, ואני לא רוצה לעשות כאן אידיאליזציה. בימים האלה מחדשים בתיאטרון גשר את המחזה שלי כפר, שבו ניסיתי לתת איזשהו טעם ממה שאני זוכר מילדותי, את מה שנקרא ארץ העברים, הארץ העברית הזאת, הארץ העברית. אנחנו יודעים שאת הקיומו של האדם העברי הזה חיסלו בכוונה. זאת אומרת, אני חושב שמי שחיסל את זה היה בן גוריון, וברגע מסוים הוא לא רצה בזה, והוא שם לזה קץ בדרך, בכל מיני דרכים, ולמעשה, כשהוא התחיל את הפלירט שלו מחדש עם, בצורה זו או אחרת עם היהדות, והכניס אותה לתוך הסיפור של המדינה בדרך, שם התחיל, לדעתי, התחילה החתרנות תחת קיומו של האדם העברי, והניסיון להחזיר ובעצם לדחוף מתחתיו את היהודי, ובלשונו של ויינינגר, להתחיל לחתור תחת האדם העברי הזה. ב-1972 כתבתי מחזה שנקרא סטטוס קוו ועדיס, הוא היה סאטירה דוקומנטרית, שעסקה בכפיית הדת במדינת ישראל, או הכפייה הדתית, כמו שקראנו לזה אז, ואני ראיינתי כל מיני אנשים שהיו קורבנות של כפייה דתית. ממזרים, פסולי חיתון, ספק יהודים וכן הלאה, שהתאמרו בהם ועשו להם צרות. בין השאר, עניין אותי, מאיפה התחיל כל הסכם הסטטוס קוו? ואז התגלגל לידי כתב עת שנקרא בית יעקב, ושם הופיע מאמר גדול, פרי עתו של משה פראגר, שהיה חבר פועלי אגודת ישראל, או ממנהיגי פועלי אגודת ישראל. אתם יודעים, היה אגודת ישראל ופועלי אגודת ישראל. ומשה פראגר כתב איך הוא הוציא מבן גוריון את הסכם הסטטוס קוו. ושם מה הוא כתב? הוא כתב שכשהתכנס הקונגרס, נדמה לי הציוני הקפב, אם אני לא זוכר, אני לא מוכן להתערב על המספרו של הקונגרס, בכל אופן הייתה התכנסות בבאזל, טרם הקמת המדינה, נדמה לי ב-46 משהו כזה, אני לא בטוח בתאריך עכשיו, אבל לפני הקמת המדינה, כאשר ועדת חקירה של האום הייתה צריכה להגיע לארץ ובעצם לתשאל את הקבוצות השונות ולקבל תשובה האם הסוכנות הציונית, הסוכנות היהודית מייצגת, ההסתדרות הציונית מייצגות את כל היישוב או לא. כי בן גוריון רצה לייצר חזית אחידה מול ועדת החקירה של האום. ואז פראגר כותב שהוא בא לפגוש את בן גוריון במלון בבאזל, ואמר לו, אתה מעוניין שאנחנו, שפועלי אגודת ישראל ואגודת ישראל יופיעו בפני ועדת החקירה של האום ויצהירו שאנחנו רואים בהסתדרות הציונית ובסוכנות היהודית את המייצגים שלנו? כן, אז תבטיח לנו קיום סטטוס קוו בענייני דת ומדינה. מה פירוש סטטוס קוו? כמו שהיה בזמן האנגלים. מה היה בזמן האנגלים? מה שהיה בזמן הטורקים. כי טורקיה העותמנית נהגה פשוט מאוד בכל רחבי האימפריה, בכל מקום ומקום, כל עדה דתית, קיימה את חיי האישות וכן הלאה, על פי חוקי דתה.
וכאשר הטורקים שלטו, והם שלטו בארץ ישראל, הייתה כאן, הייתה אוכלוסייה יהודית, אמרו היהודים התנהגו על פי הדת היהודית, הרבנים יקיימו את הנישואים וגירושים וכל השאר, קבורה, כל החגיגות שבחיים, והמוסלמים ילכו אל הקאדי וכן הלאה. כאשר האנגלים גירשו את הטורקים, האנגלים בתור אימפריאליסטים טובים ידעו שלא צריכים לעשות הרבה מהפכות. מה שעובד, וככה האנגלים אומרים, אם זה עובד אל תשנה את זה, וזאת השיטה האנגלית בדרך כלל. והם קיבלו לידיהם את המצב כמו שהיה בזמן הטורקים בחקיקה הדתית, והם אמרו יש סטטוס קוו, אנחנו נשמור את הדברים כמו שהיה בזמן הטורקים, זה עבד אז, זה יעבוד גם עכשיו, בסדר. עכשיו כשהולכת לקום מדינה עברית, אנשי פועלי אגודת ישראל ואגודת ישראל ומה שהחרדים היום, הם חרדו מפני האפשרות, הם ידעו שהיישוב הוא חופשי, היישוב העברי הוא יישוב חופשי ברובו הגדול, לא דתי, דתי בכלל, והם חרדו מפני זה שתקום מדינה שהיא תתבסס על, בעצם על חילוניות, תהיה מדינה חילונית ככל המדינות המתוקנות במערב, והם רצו לדאוג לזה שזה לא יהיה כך. והוציאו מבן גוריון את ההתחייבות הזאת שיהיה סטטוס קוו בענייני דת ומדינה, כמו שהיה בזמן האנגלים וכמו שהיה בזמן הטורקים, תמורת הסכמתם להופיע בפני הוועדה של האום ולהצהיר שהם רואים בהנהגת היישוב גם את ההנהגה שלהם, שמייצגת אותם. אני הלכתי לביתו של פראגר בבני ברק, אמרתי לו שאני רוצה להתקבל לשיחה אצלו, ואמרתי לו מי אני, אני אז כתבתי גם בעיתון על המשמר באותם ימים, ואמרתי לו, והכנתי כיפה שחורה, ובאתי ודפקתי אצלו בדלת, ושמתי את הכיפה השחורה על הראש, הוא פתח את הדלת ואמר לי, תוריד את הכיפה. אמרתי לו, אני רוצה לכבד אותך, אמר, תכבד אותי בלי זה שאתה, אמר לי, אני יודע שאתה חילוני, עזוב, תוריד את הכיפה. אז הורדתי את הכיפה, הכנסתי אותה לכיס, זה היה, הייתה הרוח באותם ימים, 1972, 71, 72. אני שואל אותו, והוא אומר לי כן, והוא מתגאה בזה, והוא אומר, כך היו הדברים, אנחנו עוד שחטנו מבן גוריון את הסכם הסטטוס קוו, ועל זה הוא חתם, והנה אני יכול להראות לך את חתימתו על ההסכם. ואז ביקשתי משולמית אלוני שהיא תשיג לי פגישה עם בן גוריון, ובן גוריון נעתר, ובאתי יחד עם עודד קוטלר ועם שולמית אלוני לדירתו ברחוב שדרות קרן הקיימת, שהיום זה שדרות בן גוריון, והתקבלנו אצלו, והוא ישב, ואני אומר לו, הנה המאמר הזה של פראגר, וכך וכך פראגר טוען, והוא אומר שכך אתה חתמת על המסמך, האם זה נכון? אז בן גוריון לוקח את הדבר הזה, מסתכל ואומר, חתמתי על מסמכים רבים בחיי. ככה פתר, מה השאלה? זאת אומרת, מה אתה מבלבל לי את המוח? ואז הוא הפליג לעניינים שלו. זאת אומרת, אני חושב שהוא לא ייחס לזה, או שהוא לא ראה כאן מה הולך לקרות. הרי ליבוביץ' טען שהוא עשה את זה על מנת להחזיק את הדתיים תחת שליטתו, אבל וזאת אחת הסיבות של ליבוביץ' התנגד לכל הסכם הסטטוס קוו, אבל כנראה שהוא מה שהוא עשה הוא ויתר די בקלות על כל העניין. טוב, אני התכוונתי עוד לקרוא עוד קטעים ואני לא יודע מה, אבל אני רואה שהשעה היא מתאחרת, אז אני אקרא סצנה מתוך מחזה שאני כתבתי עכשיו, שבעיניי הוא בעצם נותן ביטוי לאותו פצע שאני קורא לו, ואולי אני אז אוכל גם להגיד למה אני מדבר על זה כעל פצע. זאת שיחה בין בת לאביה. האב הוא היה לוחם באיזו סיירת, באיזו יחידה חשאית. הבת היא הייתה בפלוגת קרקל א', שהוקמה ב-1996, וכל הסצנה מתרחשת ב-97 או משהו כזה.
וזה בחצר, האבא יושב בחצר, זה לילה, והבת אומרת לו, אבא, הוא אומר, אני לא פוחד להיות לבד בחושך. אני יודעת, את לא חייבת לשמור עליי. אני לא שומרת עליך. את יכולה לעלות הביתה, ללכת לישון במיטה שלך. בא לי לשבת קצת בחוץ, היא אומרת, להתבשם מהריח המשקר של פריחת העדרים. ואבא אומר, כשהיית תינוקת, היית מבקשת שישב ליד המיטה שלך בלילה, עד שתרדמי. את זוכרת? היא אומרת, לא, בת כמה הייתי? בת שנתיים, כשהשתחררתי משירות קבע, והייתי קצת יותר בבית, הייתי יושב ליד המיטה שלך, ואת היית שואלת, אבא, אתה שומר עליי? כן, אני שומר עלייך. אתה אוהב אותי? ועכשיו את שומרת על אבא שלך. היא אומרת, אני אוהבת אותך, אבא. הוא אומר, איי, ליאם, ליאם. היא אומרת, מה? הוא אומר, הדור שלך, מה הדור שלי? אתם מדברים בחופשיות כזאת על הרגשות שלכם. היא אומרת, אני פשוט אומרת מה שאני מרגישה. הוא אומר, אני לא יכול להוציא מילים כאלה מהפה שלי. איזה מילים? את יודעת. איזה מילים, אבא? מה שאמרת לפני רגע. שאני אוהבת אותך? כן. אתה אוהב אותי? הוא מוריד את ראשו, שוקע לתוך עצמו. לבסוף הוא מרים את ראשו, אומר, אני לא רוצה לאבד אותך. אתה פוחד שאני אהרג בהתקלות? היא אומרת. לא, גם, אבל לא לזה התכוונתי. למה שתאבד אותי? הוא שותק. היא אומרת, אבא, אותך ואת אמא. למה שתאבד אותנו? אם לא איבדתי אתכן כבר. אני איתך, אבא, גם אמא. באמת? בטח, אמא מאוד דואגת לך, וגם אני רואה שאתה עובר משהו קשה. זו הסיבה שביקשתי הארכת חופשה. מה אמרת למפקד שלך? שיש בעיות במשפחה ואני חייבת להיות איתכם. והוא לא חקר? לא חקר. ומללות שלי. אבא, אל תגזים. בשביל מה אנחנו משפחה להיות במקום כשצריכים אותך? המפקד שלך ריחם עליי. הוא לא ריחם עליך. לא אמרתי לו שאתה במצב... המפקד שלך בסדר, תמצרי לו שאני מעריך אותו. אני אמסור לו, זה ישמח אותו. למה זה ישמח אותו? כי הוא מעריך אותך מאוד. מה הוא יודע עליי? הוא לא יודע עליי כלום. הוא יודע שהיית לוחם, הוא אמר לחיילים שלי, תדעו להעריך את זה שליה המפקדת שלכם. אבא שלה הוא אחד הלוחמים המעולים והנועזים שצהל הוליד. הוא משועשע מהדימוי, האב הוא אומר, צהל הוליד, קודם אותי, אחר כך אותך, שנינו יצאנו מאותו רחם. היא אומרת, הוא חצי משורר כזה. אז האבא אומר, אז הוא עוד יהיה רמטכ"ל, או שר ביטחון. מה הקשר? בזמני, שר הביטחון היה חצי משורר, רבע שר ביטחון ורבע שודד קברים. הנה ההומור שלך, אבא. אנחנו היינו דור עיוור. צחקנו על הכל ולא ראינו לאן מובילים אותנו. הלכנו כמו עיוורים אחרי מנהיגים עיוורים שגם הם לא ראו לאן הם מובילים אותנו. ועכשיו אתה רואה? עכשיו אני רואה כפול. מה אתה רואה? אתם קוראים את אלתרמן. אבא, מי זה אתם? לך עיניי היום פקוחות כפתאומיים, הוא אומר. אלי שלי, אני תמים. אני זוכר בראות השמש על המים. נולדתי לפניך תאומים. את זוכרת את ההמשך? אני לא קוראת אלתרמן. מי המשורר שלכם? אתה מקרה אבוד, אבא. אין דבר כזה משורר שלנו. אין אנחנו, יש רק אני. ואבא ממשיך, ויפתח לילך עזר לקרוא לי בוע, ובימלתי אליו בניגונו הדוי, אחי המתאבק, אחי התם לגבוה, נותר בלי מים ובידוי. היא אומרת, מה זה? זה שיר שלו, איגרת. אל עץ כבד, אלי, תבוא נפשי חיגרת, תסיר את תרמילה הדל ותתמוטט. היא אומרת, אתה לא תתמוטט, אבא, אתה איש חזק. אתה תעבור את המשבר הזה. הוא אומר, עיוורים היינו, עיוורים, לא ראינו כלום. לא הבנו שום דבר. הלוחמים הנועזים והמעולים שצהל הוליד, תסתכלי בעיניים שלי, מה את רואה?
היא אומרת, אני רואה עיניים עמוקות, עזות. את רואה עיניים עיוורות, עיניים שידעו להסתכל על הכל רק דרך כוונת הרובה. היא אומרת, זה לא נכון אבא, יש לך עיניים חמות, מלאות אהבה, עיוורות. עיניים עיוורות שבוכות עלייך ועל אמא שלך. למה אתה אומר את זה? אני אומר כי אני יודע מה אני אומר. זה קשור עם משהו שעשית? הוא אומר, משהו שקרה. שקרה לך, אפשר להגיד. מה זאת אומרת, היית מעורב במשהו? מעורב זה נכון. מה קרה? קרה ש... הוא לא מסוגל להוציא מילה מפיו. היא אומרת, מה קרה? זה משהו שקרה בזמן האחרון? גם. וגם, הוא אומר, מזמן, אתה מרגיש אשם על משהו? הוא אומר, לא אשם. אז מה? הוא אומר, קורה לך שאת לא מבינה מה קורה לך? והיא אומרת, רוב הזמן, אבל מה קרה? מישהו נפגע? הוא אומר, נפגע, נפגע. מישהו נהרג? אהה. בתאונה? לא. מתי זה קרה? לפני שנולדת. היא אומרת, מה? אתה סוחב איתך משהו שקרה לפני יותר מ-20 שנה? ככה זה. זה מתקופת השירות הצבאי שלך? כן. אז מה בדיוק קרה שם? זהו שבדיוק קשה להגיד מה בדיוק קרה. לילה, ירח מלא, דמויות. היא אומרת, התקלות. אומר, כן. אז יריתם. אומר, קודם ירו עלינו. הרגת מישהו, הרגתי הרבה. אבל במקרה הזה הרגת, לא בדיוק אני. מישהו הרג מישהו לפני 20 וכמה שנים ואתה סוחב את זה עד היום? מה לעשות? אתה היית אחראי עליו? על מי? על זה שהרג. לא בדיוק אחראי. אז למה זה מעיק עליך? זה מישהו שהיה קרוב אליך, יקר לך. אהה. ואתה נתת לו כיסוי? לא היה צריך. לא. לא? לא. הבן אדם אפילו קיבל צלש. ולא הגיע לו? תלוי איך מסתכלים על זה. אתה חושב שלא הגיע לו צלש? לא. אבא, אתה יודע כמה מקרים יש היום שמישהו הורג מישהו? מצח או המשטרה כאילו חוקרת, סוגרים את התיק מחוסר הוכחות או מחוסר עניין לציבור. הוא אומר, וככה צריך להיות? היא אומרת, ככה זה. הוא אומר, זה התחיל משם. מאיפה? מהמקרה ההוא. מה בדיוק התחיל מהמקרה ההוא? מישהו הרג מישהו ולמשפחה הודיעו נפל במילוי תפקידו בהתקלות עם חוליית מחבלים. אתה מדבר על מישהו שנהרג מאש ידידותית. הוא אומר, ככה קוראים לזה היום, אש ידידותית? היא אומרת, היום מדווחים למשפחה מה בדיוק קרה. גם אם זה עלול לחשוף יחידה סודית ביותר? אני לא יודעת, אני רוצה להאמין שכן. טוב, הדרך שלכם יותר מוצלחת מהדרך שלנו. היא אומרת, אתם פעלתם במציאות אחרת. הוא אומר, חיים שלמים, אתה עושה, בונה, אתה בטוח שאתה שולט בחיים שלך. פתאום מכל זה, מכל מה שהיה לך, לא נשאר שום דבר. היא אומרת, למה אתה אומר את זה? יש לך משפחה, יש לך את אמא, אותי, יש בית יפה, אדמה, פרדס. הוא אומר, מכל מה שרכשתי בחיים, לא נשאר לי כלום. אתה זקוק לעזרה, אבא. איזו עזרה, מה עזרה, מי יכול לעזור לי? אם אתה רוצה, אני אחבר אותך עם פסיכולוג מצוין מהדסה. עושה מילואים בחטיבה בתור קבן. טיפל בחייל שלי, מקרה קשה של פוסט טראומה, וממש הציל אותו. חזר לתפקד כמו חדש. הוא אומר, המקרה אחד לא דומה למקרה אחר. היא אומרת, היום יש כל מיני שיטות. שטויות. מה זה בן אדם? אתה יכול להיות מלומד, מדען, אלוף, מלך העולם, המאושר באדם, כל העולם מקנה בך. פתאום, לילה חשוך אחד, ואתה טובע באופל. את רואה בן אדם מאושר שהכל בסדר אצלו, סימן שההוצאה לפועל עוד לא דווקא בדלת. אבל במוקדם או במאוחר באה התרסקות. היא אומרת לו, זה בעניין האימורים? איזה אימורים? היא אומרת לו, הז'טון שהיה לך מהקזינו הצף באילת. הוא אומר, זה שטויות. טוב, אני מציע שעכשיו ניכנס הביתה. אני לא נכנס הביתה. תלך לישון במיטה שלך כמו בן אדם. איזה לישון, איזה מיטה, אני צריך לקום וללכת. לאן ללכת? הוא אומר, למקום אחר. רחוק מהארץ. למחוק את העבר. להתחיל הכל מאפס. אם אתה לא יכול לעשות זה עכשיו, זה עכשיו או אף פעם. הוא קם ומתהלך, נתקף אי שקט. היא אומרת, אולי זה רעיון. אולי באמת אתה צריך לנסוע לאיזה מקום, לזמן מה, להתעברר. הוא אומר, כן, זה מה שאני צריך לעשות. היא אומרת, מה דעתך שנצא ביחד לטרקינג באיי גלפגוס?
אומר, אבל את צריכה לחזור ליחידה שלך. היא אומרת, בעוד 3 חודשים אחרי השחרור. אומר, 3 חודשים זה אחרי המבול. היא אומרת, טיול כזה צריך להכין, זה לא מהיום למחר, זה דורש זמן, 3 חודשים זה לא יותר מדי. אומר לה, בעוד 3 חודשים כבר לא יהיה מי לצאת. מה השטויות האלה? אני יוצא עכשיו. הוא מתחיל ללכת לכיוון השער, היא חוסמת את דרכו. לאן עכשיו? אומר לה, גלפגוס. היא אומרת, שום גלפגוס, תני לי לצאת, אתה לא יוצא עכשיו לשום מקום. את לא יודעת מה שאת עושה. לא, אתה יודע. במקום לעצור אותי, היית צריכה לגרש אותי. מה אתה מקשקש, אבא? הייתי בן אדם טוב, נער רך. הייתי ילד ולקחו אותי והפכו אותי לרוצח. אתה לא רוצח, אבא, אתה לוחם. אל תרמי את עצמך, ילדה ומללה שלי, רוצח, רוצח. אם היית בת טובה, אם היית אוהבת אותי באמת, היית מגרשת אותי מהארץ. ליאם אומרת, בזה נגמרו הדיבורים. אתה הולך עכשיו הביתה, מיד. כן, המפקדת. תודה, תודה. אז זאת סצנה מתוך מחזה, כמו שאתם מבינים. והבאתי אותה מפני שאני חושב שמה שקרה, זה שלקחו את אותו רצון ליצור בעצם אדם חופשי, חדש, נקי מכל מיני, מכל השטויות, והכניסו אותו, הוא אומר כאן, הלכנו כמו עיוורים בעין ובוו, אחרי מנהיגים עיוורים, שלא ידעו לאן הם מוליכים אותנו, עיוורים בוו, וכל האנרגיה הטובה הזאת שהייתה, כאילו הלכה בסוף לכיוון של לקחת את אותו נער רך שהוא היה, שהוא היה רך במובן הזה שאפשר היה ללוש אותו, לעשות ממנו מה שרוצים בגיל זה. כן, פחות או יותר, פחות זה מתקשר עם זה. והפכו אותו לרוצח, כמו שהוא אומר כאן. הוא נושא באיזה אשמה מאוד מאוד חריפה. ואפשר להבין מתוך הקטע הזה שכנראה שהוא היה מעורב בתקרית שבה הוא ירה במישהו מכוחותינו. במחזה הוא הרג שכן שלו מהמושב, שהיה איתו באותה כיתה, למד איתו והביא אותו לקבורה במושב, נפל מאש בהתקלות עם מחבלים, ואותו מעריצים בכפר כגיבור גדול, והוא לא, הוא חי עם הדבר, עם הדבר הזה, בסוף הוא בעצם משתגע, פחות או יותר. מה שרציתי להגיד זה שאת אותו ניסיון ליצור בעצם את העברי החדש, כמו שקראתי לזה, המשוחרר החופשי וה... כן, בקיצור, קבלו אותו לאותם מיתוסים, הכניסו אותו לתוך התלם של המיתוסים האלה, והפכו אותו למשרת של המיתוסים האלה, שבהם בלילה 20 משה נאבק באפרים, ואומר, אנחנו על פעם אחת בחיים נותנים לעם אפשרות להתחיל הכל מאפס, והנה אנחנו מתחילים כאן הכל מאפס. תפסיקו לדבר איתי על מולדת, עם, היסטוריה, תנ״ך וכן הלאה, תעזבו את זה, בואו ניצור משהו חדש, חופשי, חופשי. ולא, הקבוצה בסוף הולכת אחרי אפרים, לא אחרי משה. ובעצם נכנעת לאפרים. ואפרים לא יודע לנו מוליך את הקבוצה. הוא מוליך את הקבוצה אל המקום הזה, שבו כעבור 50 שנה, אותו בנימין דרור מקיבוץ בית אלפא יגיד לי, אסוף את ידיך מהעניין הזה, זה היה שגיון נעורים. זה לא היה שגיון נעורים. אני חושב שאם יש תיקון לכל העניין הזה, זה באמת לחזור ולגלות מחדש את מה שהיה אמור להיות האדם העברי. ואנחנו צריכים לדעתי לכיוון הזה ללכת. לגלות את האדם העברי שאותו קברו מתחת לטילי טילים של שטויות, של ארון הספרים היהודי, של הלכות, של התחנחנות בפני הדתיים והחרדים, כמו שלצערי הרב עשתה לאחרונה קלדרון, רות קלדרון בכנסת, ואיך שיבחו אותה ואיך השתפחו ואיך זה. בקיצור, אני חושב שמבחינה זאת, לכן אותו גיבור של המחזה שלי הוא נושא פצע שלו מגליד. הוא נושא פצע שלא הגליד, הוא לא מבין ולא יודע ולא מסוגל להשלים עם הדבר הזה שלקחו אותו ותחנו אותו. בתוך המתחנה הזאת הוא בסופו של דבר שירת דבר שהוא לא היה צריך לשרת אותו. אני, כשראיתי את הסרט שומרי הסף,
זה התחבר לי עם כל הדבר הזה. ראיתי לפניי 5 או 6 אנשים יוצאים מהכלל, שכאילו באמת השתמשו בהם, והם היום מודעים לזה. הם מודעים לזה, והם אומרים, אנחנו הגשנו בעצם את מה שביקשו, נתנו את למדינאים את האפשרות לקחת את השקט שאנחנו יצרנו על ידי זה שפכנו דם ועשינו דברים בחושך, והם היו צריכים לקחת זה צעד אחד הלאה ולעשות מזה שלום, והם לא עשו את זה. והבגידה היא כאן בגידה של המדינאים. אני חושב שזה אחד הדברים שצריך להחדיר חזק מאוד לתודעה הישראלית, את בגידת המדינאים, את המקום הזה שבו השתמשו באותו בנער העברי, שמשמו אלתרמן כתב עליו, נוטפים תללי נעורים עבריים, ששם קברו אותם בעצם, ושם גמרו, ומשם והלאה לקחו אותם לכיוון הזה של לשרת עניינים רעים. זהו, אני בזה אצור, כי יכולתי להמשיך לדבר הלאה, אז אני כאן אצור. תודה רבה לכם. תודה רבה. לפני שנעבור, יש לנו זמן לשאלות ותשובות. אני רק רוצה להזכיר שהמערך הזאת, עמותת אני ישראלי, ששמה על דגלה הכרת מדינת ישראל בלאום הישראלי, אחת דתו או מוצאו האתני של האזרח. יש לנו גם אתר, תעשו גוגל, אני ישראלי, תוכלו למצוא מידע רב. מבחינת הצילום, מי שיש לו שאלה, רצוי שיגיע הנה לבמה, ישאל, וסובול יענה לו, כדי שאפשר יהיה לצלם זאת. אז בבקשה, כן, אופה הראשונה שהצביע, בואי בבקשה. שלמה השני. היי, כן, תודה קודם כל על ערב מרתק וכל כל הצדדים שלו. אותי מטריד בדמויות שאתה הצגת, דווקא הדמויות שאתה רואה אותן כדמויות החיוביות שהיינו צריכים ללכת אחריהן. ואם אני מדברת על יערי, אז אותו דבר גם עולה מהביוגרפיה של בן אהרון. הראיית האדם העברי החדש, איזה דילוג אלגנטי הוא עושה על זה שהוא מגרש את האריסים הערבים, שהוא נלחם בהם, שהם לא קיבלו לקבוצות שלהם את ילידי הארץ. איפה ילידי הארץ נמצאים, המקום שהם באו אליו? איפה המוסר העליון הזה מתיישב עם זה שהם באו הנה כחברת מהגרים, מנשלת? ועל זה בכלל, אין בכלל דיון, זה אפילו לא עולה בכל חיבותי הנפש. איך אתה מסביר את זה? טוב, ראשית כל, אם את מתייחסת לנגיד, אני מדבר על הדמויות בדרמות שלי. בליל ה-20 משה מעלה את השאלה. הוא אומר, הוא מעלה את הבעיה, הוא לא נותן תשובה מספקת, כי אין לזה תשובה מספקת לדעתי. הוא מעלה את השאלה הזאת, הנה מחר אנחנו הולכים לתפוס מקום של הריסים שהולכים להתפנות מהמקום שלנו. אני קראתי את הקטע הזה. והוא אומר, מה מצדיק אותנו? אם אנחנו נחליף את הצדק שלהם בצדק שלנו, לא עשינו כלום. צריך, הוא אומר, לעשות משהו שאני לא יודע מה הוא. ככה הוא אומר, בעצם. הוא אומר, צריך ליצור חברה בעלת ערך עליון, שאומרת מעל כל דין ודת וזה וזה וזה. אומרים, מה זה? הוא אומר, אני לא יודע. ברור. תראי, אם את מדברת איתי על עניין, ברור, לי ברור היום, אם את שואלת אותי, שהתיקון היחידי שיכול להיות לישראל היום זה באמת, באמת להגיע למצב של שוויון מלא של כל הישראלים. והישראלים במובן הזה זה יהודים וערבים, נוצרים ומוסלמים וחסרי דת וכן הלאה. כל מי שמחזיק באזרחות ישראלית. לכן אני אישית, אני חסיד אישית במדינת כל אזרחיה. אני לא בעד לא מדינה יהודית דמוקרטית ולא מדינה יהודית קודם ואחר כך דמוקרטית, או קודם דמוקרטית ואחר כך יהודית, אלא אני בעד מדינת ישראל, ככה בחרו את השם שלה. אנחנו מדברים ישראלית היום, אנחנו כבר לא מדברים עברית דרך אגב. אם את רוצה לדעת, יום אחד הבאתי מחזה לתיאטרון הבימה, ואמרו לי, תשמע, הבעיה של המחזה שלך, אתה יודע מה? מה היא? אמרו לי, הוא כתוב בעברית. אמרתי, מה זאת אומרת? אמרו לי, תראה, היום הולכים מחזות שכתובים בישראלית.
אני לא צחקתי. לא, זה לא בצחוק. אני אומר לך דברים אמיתיים. מה פירוש כתובים בישראלית? זאת אומרת שצריך להיות כתוב עם כל הניואנסים האלה של הסלנג. איך? עם סבבה, עם וואלה, עם בסדר. אני לא מזלזל לא בסבבה ולא בוואלה. אני מוכרח להגיד לך. אם הדמות צריכה כך להתבטא, בסדר. אבל נגיד, אנחנו מדברים היום ישראלית. ובישראלית הזאת מעורבים ביטויים אנגליים ורוסיים וערביים וכל מיני. זאת כבר לא... לא, וגם יידיש, נכון, אתה צודק, ביסט גרכט. אין ספק. כן, אבל... ואני אגב בעד זה שאנחנו נגדיר את השפה שלנו כנראה כישראלית, אין מנוס. ואז גם לדבר על כך שכן, אז כל מי שהוא נושא באזרחות ישראלית חייב להיות שווה זכויות ושווה חובות, וזהו זה. וזה הדבר הכי פשוט שצריך לעשות. אנחנו מתפתלים כמו, אני לא יודע מה, כמו מטורפים מסביב לעניין הזה של הגדרת המדינה וקודם יהודי או לא יהודי ואחר כך דמוקרטי. וזה הכל למעשה, זה... רק תמרונים ותרגילים לברוח מהדבר היחידי שצריך לעשות, לנרמל את המדינה הזאת. אתה שואל אותי. לא, בסדר, בבקשה. השאלה נשאלה והיא ברורה וגם נשאלה בקול רב. תראה, אם אתה שואל אותי, אני לא מאמין במדינה דו-לאומית היום. לא מאמין בזה, כי אני חושב שההבדלים בינינו ובין הפלסטינאים הם גדולים, תרבותית ודתית ומכל הכיוונים שאתה לא רוצה. נוסף לכל שאנחנו רחבנו עליהם עכשיו 46 שנה, 47 שנה, 100 שנה, תגידי 100 שנה. והם צריכים קצת לנוח מאיתנו. ברור לי לחלוטין שמי שתומך, אני יודע שבשמאל הרדיקלי יש כאלה שאומרים די, צריך לעשות מדינה דו-לאומית. בסדר, אוקיי. אם היו שואלים אותי מה הדגם שאותי נראה לי נכון, אני אומר שזה צריכה להיות מדינת קנטונים בכלל. צריך להיות קנטון הגליל וקנטון עמק ישראל וקנטון המרכז, קנטון ירושלים וכן הלאה. וכל קנטון שינהל לו את חייו התרבותיים וה... זה כבר ככה. וכולם ביחד יהיו בפדרציה. ואז אפשר גם להגיד שיש קנטון רמלה וקנטון חברון וקנטון עזה. למה לא? אבל וכולם תחת גג של איזה קונפדרציה שמדואגת לאינטרסים של כל ה... ולשילוב האינטרסים של הקנטונים האלה. אבל גם זה נראה כרגע אוטופי בשלב זה. מפני ששוב אני אומר ההפרדה היא כאן הכרח ברגע הזה, ההיסטוריה הזה, בגלל שהם רוצים פעם אחת לנוח מאיתנו. וזה כמו אומרים על בהמת המסע שצריך לשחרר אותה יום אחד בשבוע. אז לתת להם חופש מאיתנו, פשוט מאוד. וזה אומר מדינה עצמאית משלהם בצד מדינה עצמאית שלנו. ואחר כך שתי המדינות האלה, אחרי שהן תתנהלנה אחת בצד השנייה איזו תקופה, יוכלו מתוך חופש גמור להחליט איך הן רוצות למסד את היחסים ביניהן. כן ליצור פדרציה, לא ליצור פדרציה, להתחבר לפדרציה של המזרח התיכון, למה לא? יכול להיות שסוריה תתפרק לקנטונים, זה מה שנראה כרגע. מה? תראה, אירופה אז... ייפטרו מזה. כן. טוב, יש עוד שאלות, בבקשה. טוב, קיבלנו תיאור יפה של שוויץ, ועכשיו שלמה אבני. ואחר כך אתה. לתפיסת עולמי, כל עמי העולם נקראים על שם חבל הארץ שהם יושבים עליה. העם האמריקאי השם אדמת אמריקה, העם האנגלי השם אדמת אנגליה, העם המצרי השם אדמת מצרים. משכך אני שולל את קיומו של העם היהודי, אם היהודים רוצים להיקרא עם, חזקה עליהם לקרוא לחבל הארץ הזה ארץ יהודה,
במקום ארץ ישראל, ואז זה יכלול את כל תושבי הארץ שיש להם אזרחות. לא ייתכן, אין בכלל דוגמה כזאת שהעם שנקרא על פי השפה או על פי הדת. לא קיים דבר כזה. אני חושב שאם רוצים שיהיה עם יהודי, שיקראו לארץ הזאת ארץ יהודה ולשנות את התמונה. תודה. טוב, אני לא בוועדת שמות של הארץ, אבל בסדר, תראה, אני חושב שאפשר להסתדר גם עם השם ישראל, ואנחנו התרגלנו לזה, ואני חושב שהזהות הישראלית, לא יצא לי לדבר עליה, אבל אני חושב, ניסיתי קצת לתת במחזה האחרון שקראתי ממנו עכשיו את הסצנה, פריחת ההדרים אני קורא לו, שני דורות של ישראלים, הבת שהיא הרבה יותר מסתדרת עם הזהות הישראלית שלה מאשר אבא שלה, כי אבא שלה עוד נושא את הפצע הזה שהוא שופט את עצמו עם השירים של אלתרמן, והבת, איך להגיד, היא חפה מזה, אין לה, היא גם לא יודעת מה זה וזה לא מעניין אותה, והיא באיזשהו מקום היא ישראלית מאוד מאוד מאוד, עם גישה ישראלית מאוד, ועם אפשר היה להרחיב על זה את הדיבור, אבל לא בשעה הזאת. ובוודאי בהמשך ידונו כאן בשאלה הזאת, מה מאפיין את הישראליות. כן. אני תראה, מה אני אגיד לך? אני ניסיתי בהתחלה, בחלק הראשון של דבריי, להביא את אותן דמויות שהתעסקו, שהשאלה הזאת העסיקה אותם במעמקי נפשם, והם שילמו בחייהם על העיסוק הזה, כמו אותו ויינינגר, שברנר קרא לו המתאבד המוסרי דרך אגב, כי הוא טען שהוא לא התאבד בגלל סיבות נפשיות, אלא בגלל שהוא הגיע למסקנה שהוא לא יכול ליישב את היהודי שבו עם הגרמני שהוא רוצה להיות, עם הנוצרי שהוא ניסה להיות, ושום דבר לא הלך. והוא לא יכול היה להיפטר מהיהודי הגלותי שהיה בו, והוא לא יכול היה לקבל על עצמו את הגרמניות שהוא רצה בה, אז הוא בסופו של נקרא לגזרים. וויינינגר בגלל זה העסיק אותי כדמות דרמטית יוצאת מגדר הרגיל. נכון שהוא הפעיל את הדמיון שלי ואני הלכתי עם זה לאן שרציתי או לאן שזה הוביל אותי. אבל על השאלה שלך אני לא יכול להשיב, אני גם לא מוסמך להשיב על זה, כי מה זה הגדרה של עם וכן הלאה, אנחנו נעשים בסבך גדול מאוד. טוב. רגע. בבקשה. שמולי. רגע, סליחה, קודם. רציתי לשאול. האם החוכמה שלנו היא לא לפעמים חוכמה לאחר מעשה? כי נגיד דיברת על המרד בימי בית שני. כן. כן? אז הדוגמה שלהם הייתה יכולה להיות מרד המכבים, שכן הצליח, שגם היה נגד אימפריה סלאוקית, שאומנם הייתה במצב של הידרדרות, אבל אם מסתכלים על האימפריה הרומאית, לפני המרד הגדול גם היא הייתה במצב די מתנדנת, כי היו שם קיסרים קצת משונים, קליגולה, קלאודיוס, נרון, אחר כך היא התגבשה והתייצבה, כן? אבל חוץ מזה, בסופו של דבר דווקא היהודים אולי ניצחו את האימפריה הרומאית, כי קודם דיברת על נשיות וגבריות, אפרופו ויינינגר, אז פעם קראתי היסטוריון שכתב על ההיסטוריה הרומאית לפני 500 שנה, אם הוא היה כותב היום דברים כאלה, היו תולים אותו. הוא כתב שבהתחלה האימפריה הרומאית הייתה גברית, והיא הפכה לנשית במאה השלישית. ובאמת אתה רואה היסטוריה של רומא במאה השלישית, אז כל מיני נשים תופסות שם עמדות מאוד בכירות, והן מתחילות להשליט כל מיני פולחנים מהמזרח התיכון, פולחן הבעל, ופולחן השמש, עד שבסוף באמת היהדות באצטלה הנצרית שלה כבשה את רומא.
אז מה אז? אולי בוא ניקח עוד רגע. כן, בבקשה. אני יושב פה וחושב לעצמי, מסתכל מסביב, האם האנשים שנמצאו פה בחרו לחיות ביהודה או בישראל, או שהם נולדו לתוכם. אני במקרה בחרתי לחיות פה, יכולתי לחיות בכל מקום אחר. ובשבילי מה זה יהודי או ישראלי לא הייתי צריך אני להחליט, אלא החליטו העמים האחרים שרצו להשמיד אותי. ולכן כל זמן שיהיו עמים אחרים מסביבנו תהיה קיימת היהדות, או תהיה קיימת המדינה של היהודים, כי הם יגידו לנו מה שאנחנו. ואנחנו יודעים שבהיסטוריה שאני מכיר ניסינו, רבים ניסו לברוח מזה ולעשות עמים אחרים, תיאוריות אחרות, ובכל זאת נשארנו פה. צריך לקחת בחשבון, ופה זה וידוי אישי, אני באתי לכאן ב-48, נער ששרד מה, אני לא אוהב את המילה ניצול שואה, כי אף אחד לא הציל אותנו, אנחנו שרדנו. ואני באתי פה מתוך בחירה, לפלמח וכולי, ורציתי, ידעתי עברית, כפי שאתה ידעת בגילי יידיש. ואני התביישתי לדבר יידיש, כי רציתי להיות צבר יותר מצברים, ועשיתי, אם בפלמח הלכו עם המכנסיים הקצרים, עד כאן אצלי היה עוד 5 סנטימטר, שלא יהיה שום הבדל שאני לא צבר. וב-1967, כששלושה שבועות ישבנו פה, בזמן מלחמת ששת הימים, ואני הסתובבתי בין החיילים, ניסיתי לשכנע אותם עם ברכט אנטי מלחמתי ועם כל הדברים האלו, וגיליתי שכל אלה שהיו בשבילי הצבר היהודי החדש, הישראלי הגיבור, רעדו כאשר היו להם טנקים, רעדו כשהיו להם אווירונים, בדיוק באותה מידה שאני רעדתי כאשר הגרמנים הובילו אותי לאן שעצרו. באותו רגע התפוקקה אצלי ההערצה הזאת של הצבריות, ואני החלטתי מאותו רגע להגיד אני יהודי מישראל ולא ישראלי. ובזה אני חושב יש חשיבות גדולה מאוד שרוצים לא לשכוח את הנושא היהודי, כי אם גם נרצה למחוק את זה האחרים לא ייתנו, וזה מזלנו. תודה רבה לכם. כן, טוב. אילן, אחיך הבכור מדבר, לא להפריע. תראו, שוב, אני מה שניסיתי לעשות ואולי לא הצלחתי ב-100%, רציתי להאיר את הנושא הזה של מה שאני קורא הפצע הישראלי דרך דמויות דרמטיות, דרך דמויות שאני עסקתי בהם מפני שהם עוררו אצלי את התחושה שבמעמקי נפשן מקננת אותה סתירה, אותה מקנן אותו פצע שאני רואה אותו פועל בתוך הנפש הישראלית. ואני חוזר ואומר, ייתכן שלא הצלחתי להעיר לגמרי את הדברים שרציתי להעיר. אני חושב שאנחנו צריכים לעבור תהליך באמת של שחרור ממה שהתפתח פה ב-40-45 שנים האחרונות, מאז מלחמת ששת הימים, וגם שקיבל חיזוק מסוים במלחמת יום כיפור. אני חושב שאנחנו צריכים להשתחרר ממה שהוביל בשעתו את רוב היהודים לגלות מהארץ. אני חוזר ואומר, לא הגלו אותם, הם גלו. הם גלו. הם עזבו את המקום. ויהודים עד היום יש להם את הנטייה הזאת להתרוצץ ולחפש מקומות, והמשיכה הזאת להיות זמני בכל מיני מקומות היא נטייה יהודית. תראו,
אני בימים אלה, מזה 5 שנים, אני עוסק במחזה על ריכרד וגנר, לא פחות ולא יותר. וריכרד וגנר, בין השאר, הייתה לו אובססיה מסוימת עם הדמות של אחסוור, כמו שהם קוראים לזה, שאחשוורוש היהודי. אחסוור, במיתולוגיה הנוצרית, הוא היהודי שצחק בזמן שצלבו את ישו. ואז ישו קילל אותו שהוא יהיה נב ענד ולעולם לא ימצא מנוח לכף רגלו. זה אחסוור. זאת אומרת, גלגול של אחשוורוש בתוך המיתולוגיה הנוצרית בעצם. ווגנר היה די רדוף עם הדמות הזאת, מדי פעם בפעם זה בצבץ אצלו. באחת הסצנות במחזה שלי, אחסוור שמופיע שם, שהוא כל מה מחליף צורה, יש לו תכונה שהוא קצת זיקית, אחסוור. הוא לוקח על עצמו כל מיני גלגולים אפשריים של הדמות של היהודי. והוא כל מה מחליף דמויות. ובשלב מסוים הוא אומר לווגנר, הוא אומר, שמע, שכנעת אותי שאנחנו צריכים בעצם לאמץ לעצמנו את התפיסה שלך, להצמיח מתוכנו את זיגפריד. זיגפריד זה הגיבור המיתולוגי הזה. הנער הלוחם, המוצלח, הטהור, האכזרי, הערמומי, כל מכלול התכונות האלה. הוא אומר, אבל כדי שאני אוכל לממש את זה, תן לי ביתה חזקה בתחת. מפני שאני לא אעזוב את גרמניה עד שלא תיתן לי ביתה הגונה. וכדי לממש את זה, אני צריך להגיע לארץ ישראל. את אידיאל זיגפריד שלך, אז תן לי בבקשה ביתה הגונה בתחת. וכמובן שווגנר נדהם ולא יודע מה לעשות איתו עם המשוגע הזה, אבל בכך אני ניסיתי להביע את מה שאני חושב, שמה שקרה, ששמוליק, אתה עלית ובחרת לעלות הנה, היו רבים שגם אחרי השואה בחרו לא לעלות הנה. ויש, כשהייתה עכשיו יציאת רוסיה הגדולה, אנחנו יודעים שרבים מצאו מקום באוסטריה, בגרמניה, קהילות יהודיות צצו שם עכשיו, בליטה, דרך אגב, בווילנה, אני הייתי בווילנה, יש שם פתאום קהילה יהודית של איזה 10,000 תושבים, בווילנה שהיו בה 80,000 יהודים לפני השואה, 10,000 יהודים, מאיפה מגיעים מרוסיה? הם זזו קצת, התיישבו בווילנה. כן, אבל עדיין, כן, אבל רוב האיטלקים, חיים באיטליה. רוב האיטלקים חיים באיטליה, ורוב האירים חיים באירלנד בסופו של דבר. אתה מקווה, גם אני מקווה. זאת אומרת, כמו שהוא אומר שם, אחשוורוש, היהודי אומר, תן לי ביתה הגונה ואני אגיע לארץ ישראל. אז זהו זה, טוב. אני מודה לכם שהגעתם, אני מזכיר לכם שאנחנו עמותת אני ישראלי בסדרת הרצאות, נא עקבו אחרי הפרסומים, נא עקבו אחרי האתר שלנו אני ישראלי, תודה רבה ולילה טוב.